אחר צהריים טובים וברוכים הבאים למכון למחקרי ביטחון לאומי, ה-INSS בתל אביב. אני איתי ברון, סגן ראש המכון, ואנחנו בדיון על הצעדים שיש לבצע כדי לצאת, או כדי שנוכל לצאת מהסגר שבתוכו אנחנו נמצאים מאז יום שישי האחרון. בדיונים מקדימים שעשינו כאן במכון, הגענו למסקנה שהבעיה העיקרית, גם אם לא היחידה, היא האמון של הציבור ומידת הציבור, ומידת הציות שלו להנחיות. לכן אנחנו ננסה לברר בדיון הזה מהי נקודת העבודה הנכונה שיכולה לאזן בין שיקולים של בריאות הציבור לשיקולים כלכליים וחברתיים, באופן שיאפשר, באופן שישיג את הציות של הציבור להנחיות, והאמת, ננסה לברר את השאלה האם יש בכלל נקודה כזאת. כדרכנו, אנחנו נתקוף את השאלה הזאת מזוויות שונות, יהיו פה גם מומחים ומומחיות מהאקדמיה, אבל בעיקר אנשים מעולם המעשה. ואנחנו נתחיל עם ניסיון להעריך מה תהיינה התוצאות של הסגר במתכונת הנוכחית שלו. על פי ההנחיות שניתנו בשבוע שעבר, נשאל מה יחשב כהישג של הסגר במונחי הפחתת התחלואה, והאם לאור ההתנהגות הנוכחית של הציבור, המתכונת הזאת תשיג את ההישג הזה. ואם לא, מה הבעיה העיקרית? ואת השאלה הזאת אנחנו נפנה לשני המשתתפים הראשונים שלנו, לפרופסור גילי רגב יוחאי, מנהלת היחידה למניעת בקרת זיהומים במרכז הרפואי שיבא, ואחריה למשה בר סימנטוב, מנכ"ל משרד הבריאות לשעבר. אז פרופסור גילי רגב יוחאי, מה את מעריכה תהיינה התוצאות של הסגר? האם הוא ישיג את הפחתת התחלואה? ואם לא, איך את מבינה את הבעיה? אז אני חושבת שקצת קשה להעריך, ואני בטח לא רוצה להתנבא. הסיבה היא שאם כולם היו נהנים להנחיות, אז אני מניחה שאנחנו בעוד כשבוע היינו מתחילים לראות בלימה בשלב הראשון, ואחר כך איזושהי ירידה הדרגתית, לא ירידה מהירה כמו שראינו בסגר הראשון. כמה יש היענות להנחיות? קשה לי להעריך. אנחנו בתקשורת רואים לפעמים תמונות קיצוניות. השאלה אם זה המיעוט שבמיעוט, אני בסביבתי הטבעית רואה התנהגות מאוד טובה, אבל זה כמובן לא אומר כלום, ולכן קשה לי להעריך. אם יש הרבה הפרות, אז לא נראה גם את ה... אולי אפילו לא את העצירה הזו, וודאי שהירידה, אם בכלל, תהיה הרבה יותר איטית. אז זה מאוד מאוד תלוי, וקשה לי להעריך מה ההיענות של הציבור כרגע. אז בעצם את אומרת, מהנתונים שיש לנו כרגע, אנחנו לא יכולים להעריך את ההיענות, ולכן קשה להעריך את התוצאה הכוללת של הסגר. כן, לי קשה להעריך. יש, יכול להיות שיש אנשים שגם מכירים אולי אפילו סטטיסטיקות יותר. אני, ממה שאני ניזונה זה בין קצת טלוויזיה לקצת הסביבה שלי, ואני לא יודעת כמה הדבר הזה הוא באמת מה שמייצג את מה שקורה. תודה רבה, ונעבור למשה בר סימנטוב, מנכ"ל משרד הבריאות לשעבר, ולפי התקשורת מהבוקר, מי שאולי יקרא לתפקיד מרכזי במאבק בקורונה. איך אתה מעריך את הישג של הסגר הזה? א', לא צריך כל דבר שכתוב בתקשורת לצטט. בנוגע, אבל בכל זאת לשאלה שנמצאת כאן בדיון, אני מסכים עם חלק מהדברים שאמרה פרופסור רגב יוחאי, נאמר גם מה הניואנס. אני חושב, אני מסכים שיש בעיה קשה של אמון הציבור בהנחיות, וכתוצאה מזה בהיענות להנחיות. ואני מסכים שגם לא ניתן להתנבא ואפילו לא להעריך, כי אין לנו באמת מודלים שלפיהם ניתן להעריך התנהלות כזאת באוכלוסייה בישראל. אבל אני כן חושב שלסגר יהיה אפקט חיובי, כי משהו אחד, היו לתחלואה שהתפרצה עכשיו שני מוקדים. הדבר הראשון זה הלימודים, והדבר השני זה באמת ההתקהלויות האישיות. הלימודים הופסקו, וזה מנוע מאוד מאוד משמעותי שחולל פה תחלואה, גם במאי-יוני וגם בראש חודש אלול כשחזרה מערכת החינוך החרדית, ואז בראשון בספטמבר כשחזרה מערכת החינוך שלנו. ואני חושב שיהיה פה מעבר לאפקט רק של בלימה, גם יהיה פה אפקט של ירידה. אני חושב שגם בדברים האחרים יש אפקט חיובי, אבל הוא בוודאי בעוצמה הרבה יותר נמוכה ממה שהיה ב... סגר הראשון, וצריך לזכור שפה גם אם נגיע גם אם הגענו לצורך העניין ל-R שווה 1 או ל-R מתחת ל-1, כשמדברים על מעל 8,000 חולים ביום, אז המשמעות היא להישאר ב-R1, זה 8,000 חולים ביום. זה מאוד מאוד
נפיץ וארוך, ולכן אנחנו כן נראה פה תהליך מאוד, מאוד איטי. לגבי מה צריך לעשות כדי לחזק את אמון הציבור, אם השאלה הזאת לעכשיו או לאחר כך, לכאורה בעל... אולי על השאלה הזאת שאחר כך, קיבלנו איזושהי הצצה להערכות שלכם, בעיקר לגבי הקושי להעריך את ההישג של הסגר, ומכאן נעבור לתת אלוף במילואים אודי דקל, היום מנהל המכון למחקרי ביטחון לאומי, בעבר ראש החטיבה לתכנון אסטרטגי באגף התכנון בצה"ל. אודי, לאור מה ששמענו, אולי מהזווית שלך, מהם התרחישים האפשריים ליציאה מהסגר או להישג של הסגר, ומה נכון לעשות? איך מתמודדים עם מה שנראה כמו משבר האמון של הציבור? אוקיי, יש לי בבקשה מצגת, אם אפשר להעלות אותה. אמרת כמו אגף התכנון בצה"ל, אז יש מצגת. הנה אלינו. אלינו את המצגת, תעבור שקף. מי זה מעביר את השקפים? ארז? טוב, אני לא אפרט עכשיו את היעדים הלאומיים, דרך אגב, הם הוגדרו עוד מתחילת המשבר, אבל שתי נקודות מאוד חשובות בהם, זה אורך נשימה, בריאותי, כלכלי וחברתי, ומוכנות לתקופה ארוכה של חיים בנוכחות הקורונה, וגם נושאים נוספים, כולל שמירה על סדרי השלטון והדמוקרטיה, אני אגיע לזה בהמשך. בבקשה לשקף הבא, אם אפשר. אנחנו מסתכלים, ראינו עכשיו, שקשה מאוד להגיד מה אמור להתרחש או מה יתרחש. ולכן אני רוצה להצביע על מספר תרחישים אפשריים, שכנראה אנחנו צריכים להתכונן לכולם. אנחנו לא יכולים להחליט איזה תרחיש יתקיים ואיזה תרחיש לא יתקיים, ולכן צריך להתקיים את כולם. תרחיש חיובי, פחות או יותר, זה היכולת לנטרל את התפשטות המגפה, בירידה, אני מדבר בטווח בערך של חודש עד חודשיים, וירידה מתחת ל-1,000 נדבקים ביממה, מה שאפשר להפעיל את המנגנונים האחרים של השרשרת המעקב והקיטוע וכל הדברים שמדברים עליהם הרבה מאוד זמן. זה אחד. התרחיש השני זה תרחיש שאנחנו מתייצבים על בין 5,000 ל-8,000, כאילו פחות או יותר מה שהיה לפני הסגר, כלומר, הסגר לא הביא אותנו למקום יותר טוב ממה שהיה קודם, הוא אולי בלם את העלייה. כמובן שיש תרחיש, ששום דבר לא עוזר, ועבדה השליטה, ובעצם אנחנו לא מצליחים לבלום את ההתפשטות הנגיף, שהמצב השני והמצב השלישי רק יעוררו יותר את חוסר האמון של הציבור במערכת ובקבלת ההחלטות, וזה יכול לערער את הסדר הקיים, ולהפוך אותו להרבה יותר בעייתי ממשהו כבר היום. ותמיד צריך לזכור עוד שני דברים, שיכולים לבוא אירועים חיצוניים שמשנים תשומת לב, כרגע הביטחון למשל הוא בדרגה פחותה בבחינת הציבור, אבל פתאום יכול להיות איזה אירוע ביטחוני שישנה לנו את כל ההסתכלות על מה שקורה. וחשוב מאוד, דרך אגב, שאולי תהיה לנו איזשהו תקווה, איזה אור, שבטווח לא רחוק מדי יהיה חיסון למחלה הזאת, כלומר אפשר לצלול ואולי בסוף ניצא ויהיה לנו חיסון. מהתרחישים האלה בעצם אני מגיע מה עלינו לעשות, כלומר מה אסטרטגיית הפעולה. בבקשה לשקף הבא. אז בחרנו בסגר, דרך אגב, אני רוצה להגיד פה משהו שהוא מאוד, מאוד חשוב בראייתי לתמונת המצב, זה שאנחנו איבדנו משהו מאוד חשוב בחברה הישראלית. אם הייתה לנו בעבר איזושהי תחושת שותפות, אחדות מטרה, נכונות של הציבור להירתם ולשאת בנטל, העניין הזה התנדף, אנחנו רואים אותו בצורה ברורה במשבר הנוכחי. ולכן הרעיון של סגר חייב להיות סגר מעודק, שאין הנחות לאף אחד, אין הטבות לאף אחד, כי באותו רגע שכולם סובלים, כולם צריכים לסבול פחות או יותר באותה מידה. אחרת לא יהיה את הציוד, ואנחנו רואים שלא מתקיים הציוד. יש לנו כישלון הסברתי לאורך זמן, הציבור גם לא מספיק מודע לכל התופעות המאוחרות יותר של של המגפה הזאת, שאנחנו עוד נסבול ממנה, והפסיק לפחד ממנה. אולי עכשיו שהמעגלים הולכים ונסגרים לנו, סביבנו, אז חלק מהעניין הזה ישתנה, ואנשים יתחילו להבין שהנושא הוא נושא שצריך לקחת אותו ברצינות, ואכן צריך להתנהג כפי שמצפים מאיתם. אם לא מצליחים, ואם אנחנו לא משתלטים על המגפה, ואם יש התפרצות יותר גדולה למה שקרה היום,
לא תהיה לנו ברירה, נצטרך להעביר את האחריות לצה"ל ולנהל את האירוע הזה כמו שמנהלים אירוע מלחמתי. מדינת ישראל לא יודעת לנהל אירועים בצורה אחרת. התרחיש החיובי יותר, שהצלחנו לבלום את המגפה, והיא יורדת פחות או יותר מתחת לטווח האלף, אולי בהתחלה 2000, אחר כך 1000, לא נכנס כרגע למספרים המדויקים, צריכים חזרה הדרגתית מאוד מאוד מדודה של חזרה לפעילות. קודם, החזרת העבודה, זה אומר שגם צריך לשחרר הורים עם ילדים עד כיתה ג', אחרי זה החזרת המסחר, קודם המסחר הפתוח, פחות קניונים, אחרי זה יותר פעילות שכרוכה בקבלת קהל, בהמשך תיירות ופנאי, ורק בסוף לימודים ואירועים. עכשיו, כל אינטרוול כזה הוא לפחות של שבועיים. כלומר, לא עושים מהלך לפני שבודקים את התוצאות של המהלך שקבענו שעושים אותו ראשון. כלומר, אם חזרנו לעבודה, בוחנים את המשמעויות אחרי שבועיים. ואם אפשר לעבור לשלב הבא, אז עוברים לשלב הבא. לא רצים קדימה בלי לבדוק את המשמעויות. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד, אני חושב שדרושה לנו משהו, דרוש משהו שונה פה בציבור הישראלי, בעיקר בגלל אובדן האמון של הציבור במקבלי ההחלטות. צריכים איזושהי אמנה, אני קראתי לה חברתית-פוליטית, יש כאלה שהעירו לי על זה, אולי רק חברתית. כלומר, שהציבור מוכן לציית לכל ההנחיות, כלומר, הציבור מתחייב שהוא מוכן לציית לכל ההנחיות שדורשים ממנו כדי להתמודד עם הבעיה, אבל מצד שני, המערכת הפוליטית מתחייבת שבשנתיים הקרובות, היא לא עוסקת בפוליטיקה הקטנה, אין בחירות בשנתיים הקרובות, כל ההתמקדות היא רק בקורונה. אחרי שנתיים נראה איפה נהיה ואז תחליט מה לעשות. אמנה שבאה מהציבור כלפי הדרג הפוליטי ודורשת את זה. דרך אגב, אלה שכל כך אוהבים או חושבים שההפגנות חשובות, אולי ישנו את הכיוון, ויבואו עם הרעיון הזה של האמנה החברתית הזאת, ישכנעו את הנשיא, לשים אותה על השולחן, כאשר שני הצדדים יחתמו על האמנה הזאת, וכולנו נהיה ממוקדים באופן שצריך לטפל בקורונה. תודה. אודי, אודי, החזרה ההדרגתית לתפקוד בנוכחות קורונה, היא קורית בשני התרחישים, גם שמה אלף וגם של החמשת אלפים? לא, אני אמרתי, היא קורית בתרחיש של האלף. פחות של ה-5,000, שאמרתי מ-2,000 בערך ומטה. אז התהליך המדורג הזה של חזרה לפעילות. ומה אתה ממליץ? פעילות בנוכחות קורונה, צריך לזכור. זה לא פעילות ללא קורונה, זה פעילות בנוכחות קורונה. כל הזמן צריך לבסט ולבחון איפה אנחנו נמצאים. אודי, מה אתה, איזה תרחיש אתה ממליץ לנו להמשך הדיון להניח כהנחת יסוד? תרחי שלא נגיע לנקודה הזאת, שנוכל לצאת בצורה מסודרת, כן? אבל זה השני או השלישי. לסבבים האלה שציינתי אותם, מה עושים אז? זה השני או השלישי, או בעצם זה השני או השלישי, או שבעצם זה דומה בשני? לא, זה שני הראשונים, כן? זה שני התרחישים הראשונים. לא, השני והשלישי, מה שאמרת, שלא יורדים, לא מצליחים לרדת מתחת ל-5,000, או שבכלל איבדנו שליטה, אנחנו מקבלים עכשיו בעצם למציאות שבכלל לא חלמנו עליה. אבל חשוב שנדע לתת מענה לתרחיש של ה-5,000. ברור לגמרי מה עושים באלף, לא ברור מה עושים ב-5,000. אז איתי, אם תוכל... ב-5,000 ברור מה עושים, מעדכים את הסגר, אין הטבות לאף אחד, כולם נוסעים באותו אופן, סובלים באותו אופן. אין דרך אחרת כדי לא להגיע למצב שנאבד את השליטה ונגיע לתרחיש השלישי של אובדן השליטה. תודה לאודי. זאת אומרת, התרחיש השני מחייב אותנו להדק את הסגר כדי להגיע לראשון, לאלף. זה מה שאתה אומר. נכון. אמירה ברורה. תודה. תודה לאודי. ומכאן נעבור למיכל כהן, מנכ"לית קרן רש"י, מנכ"לית משרד החינוך לשעבר. העניין של מערכת החינוך הוא עניין מרכזי, דובר בו קודם. שמענו אגב היום את מנכ"ל משרד הבריאות שאומר שלא ברור בכלל שמערכת החינוך תיפתח גם אחרי הסגר, אז מה נכון לעשות במערכת החינוך ומה התפקיד של משרד החינוך בניהול המאמץ הזה? אני חושבת ראשית שמערכת החינוך צריכה לקחת בחשבון עד סוף שנת הלימודים. היא לא יכולה להיות
היא לא מערכת שמגיבה משבוע לשבוע, היא לא מערכת שמגיבה משבועיים לשבועיים, ולכן מערכת החינוך חייבת להכין תוכנית שהמצב של הקורונה הוא לא מצב אופטימלי, ואיך היא נערכת. זה תרחיש ראשון. אני חייבת לומר שאני לא שותפה לבעלה מהפסד הלימודים. אני יותר שותפה לבעלה מחוסר המסגרת הנפשית רגשית לילדים. ולכן, כמובן שבהתייחס לרמת התחלואה, צריך להכין מערכת שאומרת את הדבר הבא. להיפרד מההישענות הקולוסלית כמעט על הסיפור של הזום ולמידה מקוונת. צריך לקחת את המתווה של משרד הבריאות שמאפשר 10 בפנים, 20 בחוץ, שמאפשר פעילות כזו או אחרת בטווח הקילומטרים ולהתארגן רשותית. אני חוזרת על זה כל הזמן. אי אפשר לנהל את מערכת החינוך מלמעלה. למעלה צריך להכתיב רק את מדיניות ההגבלות. ומאותו רגע הרשות ורשות והחינוך בתוכה חייב לנהל. לדוגמה, אם אפשר 10 בפנים, 20 בחוץ, אף אחד לא אמר שאי אפשר לקחת 10 ילדים בכיתה, סתם דוגמה, היי, ולומר 10 תלמידים ביום נפגשים פעם אפילו בשבוע עם המורה. דבר שני, אפשר לעשות פעילויות, לא נורא אם לא ילמדו את כל המקצועות, להחליט שמלמדים 3-4 מקצועות, שהם מקצועות הליבה, ולתת רק בהם את החיזוק. חברים, מערכת החינוך לא יכולה להתנהל בזום, היא לא יכולה. הזום יכול להיות כלי עזר, הוא לא יכול להיות חזות הכל. אם אנחנו מתייחסים למערכת החינוך כרק מערכת שצריכה לתרגם את שפת הספרים למערכי שיעור, אז הקטנו מאוד את המקום שלה. ודבר נוסף, לצערי הרב אני רואה ש, אתה יודע, גם בקרן רשי, אבל גם כשהייתי מנכלית חינוך, דיברתי המון על תקצוב דיפרנציאלי. זאת אומרת, לראות שהאוכלוסיות היותר מוחלשות יקבלו מענה אחר, יותר, נקרא לזה, עם יותר משאבים. ולצערי, חוסר האמון וחוסר הערבות ההדדית שאנחנו רואים, מביא אותנו לסגר אחר סגר. כל אחד רוצה שהסגר יהיה אצל השני. אם לא נאמץ בסוף את הגישה הדיפרנציאלית ונכריח את המערכת הציבורית, כולל המערכת האזרחית, להתנהג באחריות פעם אחת, ופעם שנייה, אם יש אדום במקום אחד, לא אומר אדום על כולם, אז יהיה מאוד קשה לנהל את זה. מערכת החינוך היא בבואה של המערכת הכללית. ככל שהיא תתפרק מריכוזיות ההחלטות שלה ותאפשר את העבודה בתוך היישובים, בתוך השכונות, בתוך בתי הספר ובתוך הגנים, כך נוכל להכיל שנת לימודים כזו או אחרת. תזכרו שיש בזה גם הרבה מאוד הזדמנויות, לא הכל שחור. הרעיון הרי הוא איכשהו לאזן בין כל השיקולים, אז מבחינת מערכת החינוך, הביזור הזה לרשויות המקומיות, לשלטון המקומי, הוא כנראה הגיוני בראייתך, אבל במדינה קטנה שאנשים, גם בגילאים צעירים, מסתובבים מרשות אחת לרשות שנייה, זה לא ייצר איזה אפקט שלילי על הסיפור של התחלואה? אני לא חושבת, א', הילדים, בואו נדבר קודם כל על הילדים הצעירים, לפחות לפי אנשי הרפואה, עד גיל 10 זה פחות מדבק, אז עד גיל 10 צריך לתת טיפול אחד, מעל גיל 10 צריך טיפול אחר. ילד בכיתה ה', אפילו שהוא בן 10, הוא לא מתנהג כמו ילד בכיתה י"ב, ולכן אי אפשר לומר כולם כמקשה אחת ישבו. יש לי כל הזמן הרגשה שכשאומרים למידה מקוונת, מישהו ככה תופח לעצמו על המצפון ואומר, סידרתי את מערכת החינוך. זה ממש לא, ולכן אין לנו דרך באמת לעשות את זה מעל, בצורה רוחבית על כל שנתון שיש בו 140 אלף, ולכן אני כל הזמן חוזרת להתכנסות בתוך הקהילות, המקום של הקהילות היום, קהילה לאו דווקא זו עיר גדולה, היא יכולה להיות, בתי ספר היסודיים, אני אגלה לכם, הם לפי אזורי רישום,
אז אזורי רישום הם אזורים הכי קרובים לבית הספר, אז בואו נטפל בהם ונשלח קודם כל את הילדים הקטנים שזקוקים למסגרת, הם לא זקוקים דווקא לתנ"ך והיסטוריה, הם זקוקים למסגרת למישהו שיראה אותם. והדבר האחרון, אתם יודעים, אני מאוד מאמינה במורים ומנהלים, שברגע שנותנים להם את הכלים, הם יודעים מה לעשות. אז אם אני מתייחסת לזה, אני בטוחה שכמנהלת בית ספר לשעבר, הייתי מרכזת את המורים ולכל מורה נותנת משימות אחרות, אפשר לפגוש ילדים, אז אפשר לפגוש אותם בקבוצות של חמישה, אפשר לפגוש אותם במקום הקרוב, וכך בעצם לנהל את זה. אי זה לסגור את העניין. תודה רבה, ונעבור לאלוף במילואים גיורא איילנד, לשעבר ראש המועצה לביטחון לאומי ושורה של תפקידים בצה"ל. גיורא, למה אנחנו לא מצליחים? מה בעצם הגורם העיקרי לחוסר ההצלחה שלנו להפחית את רמת התחלואה, ומה נכון לעשות? הבעיה שלנו זה שמתחילת האירוע, זה כבר כ-8 חודשים ועד עכשיו, לא הבנו שבעצם אין לנו סיסטם שיודע לנהל משבר לאומי מהסוג הזה. יש לנו סיסטמים טובים למצבי שגרה שונים, מערכת המיסים יש בה סיסטם, ומערכות אחרות הן סיסטם, והצבא הוא סיסטם שמאוד מתאים את עצמו למלחמה, כולל מלחמה כוללת עם כל הלחצים שלה, אפרופו מלחמת יום כיפור. אין לנו מערכת שיודעת לנהל משבר לאומי מהסוג הזה. עכשיו, זה בסדר שלא היה לנו קודם, כי לכאורה לא היינו צריכים וגם אולי לא צפינו. אבל 8 חודשים זה המון זמן. עכשיו, מה זה נקרא מערכת בקיצור? מערכת זה לא אוסף של יועצים שיגידו מה נכון לעשות. יש לנו מספיק יועצים, אולי אפילו יותר מדי. צריך להבין ולעשות את ההבחנה בין יועץ לבין גורם מטה. יועץ באמת מייעץ, קיבלו את הצעתו מטוב, לא הולך הביתה. גוף מטה יש לו אחריות מאוד כבדה, לא רק בייעוץ ובהכנת הדברים להחלטות, אלא כדאי לשים את זה בפרופורציה. בערך 95% מהעבודה של גוף מטה היא לא לייעץ ולא להציע למנהל מה לעשות, אלא לעשות בעצמו. מי לקבל החלטות קונקרטיות, ועד ביצוע שבעצם תכליתו לוודא שדברים נעשים, ובעיקר מהר ובתאום. עכשיו, זה אי אפשר לעשות את זה על ידי בן אדם בודד, גם אי אפשר להעביר את זה למשרד ממשלתי מסוים, כמו או משרד הבריאות, או משרד הביטחון, או משרד אחר. משום שזה משבר לאומי, מי שמנהל למעלה, המנהל, הוא בעצם הממשלה או הקבינט, אבל הקבינט הזה, אין לו מתחתיו גוף מטה. עכשיו, גוף מטה, זה לא הרבה. גיורא, זה לא המטה לביטחון לאומי. זה כיום לא המטה לביטחון לאומי, הוא תיאורטית יכול להיות, אבל מעולם זה לא הוגדר שזה מה שהוא עושה. ולכן מטה מבחינתי, זה יכול להיות המטה לביטחון לאומי, אם הוא ייקח על עצמו ויתעסק רק בזה. ואם לא, אז אפשר למצוא 10 או 15 אנשים אחרים, עם מספר יותר גדול של אנשים זוטרים, שיעבדו 24/7 וידעו לפתור בעיות פשוטות מהר. לדוגמה, אם יתגלה שבבית אבות מסוים בירושלים יש הרבה חולי קורונה והם לא מתמודדים כי גם הצוות נפגע, וצריך להעביר מהר לשם הפלוגה של פיקוד העורף, 10 מדיקים מהצבא, אז לא צריכים החלטת ממשלה בשביל הדבר הזה. גוף המטה שעובד 24/7 עושה את החיבור בלוב זמנים קצר. עכשיו, עד שלא נבין את העניין הזה, אנחנו תמיד נהיה במצב שכל הזמן החורים בחומה נפרצים, ואנחנו רצים עם האצבעות ומנסים לסתום אותם כל פעם במקום אחר, כי אין פה סיסטם שיודע לסתום את כל החורים כהלכה. אבל זה באמת, זה באמת בעיה של הבנה, כלומר, זה מה שאנחנו לא מבינים, הסיבה שהדבר הזה לא קם, זה בעיית הבנה, או שיש פה איזה בעיות אחרות שבגללם אין לנו סיסטם כזה? אז יכול להיות בחלקו זה סיבות פוליטיות, ובחלקו פוליטיות ארגוניות, במובן שכל אחד רוצה לשמור את חלקת אלוהים שלו, מה פתאום תשימו גוף מעליי שינהל את המדינה? לא חשוב מה הסיבה. אבל הדוגמה הטובה באמת היא לעשות השוואה קצרה לטיוואן, וכשמשווים לטיוואן, שחפה את המחלה חודש לפנינו, יש בה יותר אנשים אשר אצלנו, ונכון היום יש שם 7 מתים, אז כולם יחסים את זה הייתי אומר, למשמעת הסינית המאוד דגולה. זה נכון, אבל זה חלק קטן מהתשובה. ההבדל העיקרי, שטיוואן ב-2003 עברה משבר דומה, שנקרא המגפה של הסארס, הבינה את המסקנות ומנתה מערכת שיודעת לעשות בדיוק את מה שאני אומר שצריך לעשות, ולכן ב-15 בינואר, המטה הלאומי שלהם,
לא גוף מייעץ ולא גוף שאוסף נתונים, אלא מטה לאומי שנותן הוראות בו זמנית לשדות התעופה ולמערכת החינוך ולמערכת הבריאות ב-15 בינואר עבד ביעילות. זה בעצם הדבר, ואנחנו במקום ללמוד מניסיונם של אחרים, מתחפרים בניסיון להגן על סיסטם ישראלי שהוא בעצם לא קיים, וזה לא יעבוד, ואנחנו נעבור ממשבר למשבר, כאשר בעצם אין ניהול, והוא לא קרלול, הוא לא שייך באופן קונקרטי, לשום טעות או הצלחה בהחלטה קונקרטית, כי גם החלטות חכמות צריכים לדעת לקבל אותן לא רק נכון, אלא א' מהר, ב' לוודא ביצוע וג' להחזיר את המשוב מהר בכדי לראות מה לשנות. זה סיסטם, זה לא החלטות ממשלה, וזה חסר לנו, הייתי אומר, בצורה כואבת עד היום. למי, בתשובה קצרה, למי כפוף המטה או המפקדה הזאת? המטה הזה כפוף לקבינט, במקרה הזה נגיד קבינט קורונה, אבל קבינט קורונה לא צריך להתכנס פעמיים, שלוש פעמים בשבוע, אלא פעם בשבועיים ופעם בחודש, לישיבה של שעתיים, 95% מהדברים, הדרג הזה שהוא מקצועי בהגדרה, הוא זה שמקבל את ההחלטות ומעלה כלפי מעלה, החלטות גורליות של אולי כן סגר, לא סגר, כן פתיחת החינוך, לא פתיחת החינוך. כל הפרטים וכל הרגולציות וכל ההבחנות וכל האי-ענות לקבוצות לחץ מגזריות, כולם יכולות וצריכות לעשות על ידי המטה המקצועי הזה, הכפוף לממשלה, הוא לא יכול להיות בתוך שום משרד ממשלתי, הוא חייב להיות ברמת הכפיפות לגוף העיקרי. זה כמו אם רק במילה אחרונה, כמו שבצבא אתה לא מסתפק שיש מטה לפיקוד צפון ומטה לחיל אוויר ומטה לפיקוד דרום. אתה אומר, אני צריך את המטכ"ל שהוא יחליט מלמעלה ויסנכרן את המאמצים, ולכן אין לנו את הדבר הזה וזה מה שחסר. תודה רבה לאלוף במילואים גיאורא איילנד. נעבור לדוקטור ציפי ישראלי, חוקרת בחינה, בחירה במכון, במכון למחקרי ביטחון לאומי. ציפי, לאור הסקרים שאת מנתחת, איך את מבינה את ההתייחסות של הציבור לסגר, להוראות שניתנות לו, ואיך מגבירים את הציות הזה? אוקיי, שלום לכולם. קודם כל כבר נאמר שמאוד מאוד קשה למדוד עד כמה הציבור בזמן אמת עכשיו באמת נענה לסגר. אני כן אגיד בזהירות שהתחושה שלי שהציבור, גם מבוננות ברשתות ומאוד מקומות, הציבור ככלל, אני חושבת, שומר. בטח כשאנחנו משווים את זה להצהרות שנשמעו ממש ממש לפני הסגר, הוא נכנס סקפטי לסגר, אבל ככלל הוא יישאר קו. ממעט סקרים שנעשו ממש לפני הסגר, רואים שרוב הציבור אמר שהוא יציית להוראות, והרוב גם חשב שהאחרים יצייתו להוראות. אבל, ופה מגיע אבל גדול, אני חושבת שלציבור יותר קל עם הוראות בסגר מאשר בהוראות לאורך זמן. יותר קל לו במציאות שהיא מציאות של שחור ולבן. זה יותר פשוט גם, יש הוראות והכל יותר פשוט להפעלה. ולכן אני חושבת שהשאלה המעניינת היא מה יקרה לאורך זמן, איך הם עוזרים בעצם לציבור להתנהל במציאות שהיא מציאות יותר אפורה, במיוחד אם זה יימשך תקופה ארוכה, בין אם אנחנו נראית אחד מהתרחישים שאודי דיבר עליהם, שיבוא לידי ביטוי. אז אני אנסה לנו את המשפט. ציפי, שנייה אחת לפני הדיון על הטווח הארוך, בנתון הזה של הציות או של הנכונות לציית, אין הבחנה בין מגזרים? זה גורף, חוצה מגזרים? כן, כן, כן. אין הבדלים מהותיים. זה, ולכן גם אמרתי רוב, ולא לא נכנסתי לתוך המספרים, אבל זה יחסית רוב יפה. אוקיי, עכשיו, איך מגבירים, שאלת איך מגבירים ציות. אז אני מעדיפה במקום הביטוי ציות, אחריות. אחריות אישית, יותר התחשבות, יותר ריסון עצמי, יותר משמעת עצמית. אני אסביר למה אני מתכוונת. תראו, השיח טרום הסגר, הוא היה שיח של, אני קוראת לו, שיח של נקמה של אזרחים, בין היתר מתוך האשמה של חוסר אמון בהנהגה, דיברנו על זה כבר היעדר דוגמה אישית, וברשתות למשל היה שיח מאוד מאוד מרדני של הם הרוויחו את הצפצוף הזה, משהו מאוד מאוד ילדותי ופותר מאחריות אישית של הציבור. זה יושב גם על התרבות של החברה, התרבות של קומבינה, איזושהי עקיפה של כללי משחק, כללי המשחק המקובלים, אני לא פרייר וכולי. עכשיו, אגב, צריך גם להגיד במאמר מוסגר, שגם מהמחקר שלנו במכון מהחודש שעבר, עלה שרוב הציבור חשב שרוב הציבור אשם במשבר הקורונה. זאת אומרת, הציבור מאשים את עצמו. אנחנו גם יודעים הרבה מחקרים גם שלנו במכון שהציבור מרגיש פחות... לא, סליחה, לא את עצמו, הוא מאשים
את החלק האחר של הציבור, לא את עצמו. נכון, אבל כבר דיברנו שקשה לנו לדעת בדיוק את מי הוא מאשים, אבל כללית, הוא חושב שהציבור אשם. עכשיו, אנחנו גם יודעים מאוד מחקרים שלנו, של הרבה מאוד שנים, שהציבור לא מרגיש אחריות אישית. זאת אומרת, הוא בדרך כלל דואג להעביר את האחריות הזאת למעלה. אבל האדם אמור, כמו שאנחנו מכירים, מנהל את חייו בלי קשר לדוגמה אישית, מתוך שיקול דעת עצמאי, מתוך פעולה אקטיבית, בלי קשר למה שקורה בקרב המנהיגות. ולכן מה שאני רוצה לנסות להראות, זה איך אפשר לייצר אחריות במקרה הזה. ואני אעשה את זה מאוד מאוד בקצרה. האחריות בעיניי יכולה להגיע משני מקומות. מקום אחד זה ההיגיון, הראש, והמקום השני זה מהלב ומהרגש. בהיגיון, בשכל אני מתכוונת להנחיות. בסגר הראשון, רואים את זה גם בסקרים, רוב הציבור הבין את ההנחיות, והציבור הוא חכם, כשמסבירים לו הוא מבין, ואנחנו רואים בסקרים שנעשו לאורך תקופה של שגרת הקורונה, שרוב הציבור לא הבין את ההנחיות, היה בלבול, היה זיגזוג, חוסר בהירות, ולכן זה אחד הדברים אני חושבת הכי חשובים, זה אסטרטגיה ברורה, עקבית, יש חשיבות מאוד מאוד למהירות בקבלת ההחלטות, שההנחיות גם לא ישתנו כל שני וחמישי, גם אם לא תמיד בדיוק מדויקות, עדיף שלאורך זמן תהיינה אותן הנחיות, ופשוט, הכי פשוט שיש לפמפם, אני קוראת לזה, יש נושאים שלא צריך להתפלסף בהם, יש דברים שהם כבר מאוד מאוד ברורים, הגבלת התכנסויות, ריחוק חברתי וכולי, יש כבר כמה דברים מאוד מאוד ברורים, פה המקום להגיד כמה מילים על המשטרה, ועל הפעולה שלה לאורך זמן, אני חושבת שמכל מיני סיבות, האכיפה היא אכיפה יחסית רופפת, אני חושבת שצריך להגביר אותה, האכיפה צריכה להיות עניינית, עקבית, של הסכנות האמיתיות, לא לחפש את הפרט. ההיבט השני זה הפנייה אל הרגש, אני מאוד מאמינה ביצירת פחד, חשש מוחשי, פחד במידה מסוימת עושה טוב, כמה שזה נשמע אבסורדי, רף מסוים של חשש ולחץ, הוא חיובי, בשונה מליצור חרדה והיסטריה, הוא מפעיל, הוא מביא לדריכות. בגל הראשון היה פחד מנגיף מסתורי, היה איזשהו אויב נעלם, אבל עבר זמן, והוא כבר לא מספיק אויב בלתי נראה, להפך, הוא, זאת אומרת, אנחנו לא רואים אותו בכלל, הוא לא מספיק משפיע על חלקים מהציבור, ואני חושבת שהציבור לא מספיק נחשף לטרגדיה, לפנים, לשמות, לסיפורים של הנפגעים, הם הפכו למספרים, לסטטיסטיקה, במקרה הטוב הם, אני אומרת את זה קצת בציניות, אבל הם זקנים או שיש להם מחלות רקע, ולכן אני חושבת שצריך לראות ולשמוע את הקולות ואת המראות, תחשבו לרגע על איטליה אפילו, אני לא חושבת שצריך להיות כמו הסיפור באיטליה, אבל אינטיפאדה, המקום של התקשורת הוא מאוד מאוד מרכזי. ואני אולי אסיים עם זה שגם, שלא תגידו שלא אמרתי גם משהו חיובי, אני חושבת שצריך גם לייצר רגש חיובי שפועל לטווח הרבה הרבה יותר ארוך, לא לטווח המיידי עכשיו. אני לא ארחיב לגביו, אבל זה כמובן יצירת תקווה לעתיד, בלי אשליה. ואודי דיבר, וזה נושא מאוד מאוד רחב, זה כל הנושא של הביחדנס והערבות הדדית, שלמרות שאודי אומר שהכל התנדף באוויר, אז, ולמרות שלל הבעיות שקיימות בנושא הזה, בשנים האחרונות עוד לפני הקורונה, אני חושבת שלפחות ברמת הקהילה יש עדיין איפה לפעול ומה לעשות, וזה אני אשאיר. תודה רבה ציפי. אנחנו עוברים לתת אלוף במילואים אסף אוריון, היום חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, לשעבר ראש החטיבה האסטרטגית בצה"ל. אסף, מכל מה שאנחנו שומעים, איפה בראייתך הבעיה המרכזית ומה נכון לעשות? אני חושב שהשאלה השימושית ביותר עכשיו, למרות שעכשיו חגי תשרי, זה מה נשתנה. כי בפעם שעברה ישבנו סביב פסח וחגי האביב. אז דבר ראשון, כדאי שנשאל את עצמנו על הרלוונטיות של המושגים והכלים. האם מה שאנחנו עושים עכשיו זה באמת סגר? האם הוא רלוונטי כשהמגפה כל כך מפושטת והתחלואה היא בתוך הבתים? מה המשמעות של מדדים לאומיים כאשר הפערים בתחלואה בין מקומות שונים הם כל כך גדולים? האם זה עדיין סגר כשיש יותר החרגות מאשר מגבלות? ולכן ברמה המושגית ביותר צריך לבדוק את הדברים האלה שאנחנו משתמשים בהם כלאחר יד, ואולי הם היו נכונים לזמנם. הדבר השני זה, ושמענו פה אני חושב לא מעט סוגיות כאלה, זה לשאול האם אנחנו עכשיו בעולם אתגרי הניהול, קביעת מדדים, בניית מנגנון, ביצוע עבודת מטה, מימוש ההחלטות, אכיפה, אבל שהקצה הוא איזה הנחיות צריכות לתת. או שזה בעיית מנהיגות, זאת אומרת בעיית הנאה,
בעיית הרתמות ורתימה, בסוף זה יוצא ציות, וזה הכל נובע משאלות של אמון. אני חושב שהבעיה המרכזית שאנחנו חווים כרגע זה פוליטיזציה של הקורונה, וכאשר הפוליטיקאים מתמקחים על הקלות ומגבלות, אז האזרחים מסיקים שאפשר להתמקח עם הווירוס. האמת, הווירוס הוא די אדיש, הוא מודד מרחקים ואנשים, ומתפשט ככל הניתן. ולכן אני חושב שהאתגר המרכזי שלנו לקראת הסתיו זה לא שפעת וקורונה, אלא קורונה וישראבלוף, כשאנשים עסוקים בעיקר בלא לצאת פרייר, ואם נגזר עליהם לאבד רגל, אז אם אפשר שהשכן יאבד שתיים. יש בדיחות מזרח תיכוניות רבות כאלה, אבל זאת כרגע האווירה. ולכן אני קצת חושש מהפתרונות השחור לבן שציפי ואודי דיברו עליהם, סגר רק כי הוא פשוט. אני חושב ששימוש יתר בכוח על אוכלוסייה גורר התנגדות, מרי והפסקת ציות או ירידה בציות. אנחנו מכירים את זה מכמעט כל מקום. כאשר אוכלוסייה מרגישה שהיא נהנשת על חטאם של אחרים, היא לא תשתף פעולה, ומה שאנחנו צריכים זה שכל אחד בביתו ובצאתו הוא זה שישמור על עצמו ועל אחרים. את זה אי אפשר להשיג רק בסגר ובאכיפה חיצונית. אז איך כן? אני חושב ראשית יש צורך לחזור לאמינות, אי אפשר לעשות הפחדות שווא. התמותה דרך אגב תעשה את שלה, אנשים יראו את מעגלי המחלה מתקרבים אליהם. אני חושב שכל אחד היום מכיר כמה אנשים שכבר בבידוד, או בני משפחתם חלו, או מתו חס וחלילה. אז זאב זאב לא יכול להיות. אנשים צריכים לשמוע את הממשלה שלהם ואת המציאות, מתארים את אותה שפה. הדבר השני, זה אכן צריך לחתור, להגיע, ניהולית עכשיו אני מדבר, למדדים שהם בני ניהול ובלימה. אני לא אכנס עכשיו למספרים, זה נראה לי לא רלוונטי. אני חושב שגיורא צודק, חייבים לעשות את זה עם מנגנון סדור, כי את המגפה הזאת אי אפשר לנצח בחלטורה. זה לא יעבוד. אפילו בזמן החיסון המצופה צריך עבודה מסודרת. זה לא אירוע פשוט שבין לילה הכל מסתדר. ואם כל הפעולות האלה לא מצליחות להוציא את או להחזיר את הציבור להתנהגות שהיא פחות סיכונית, אז צריך להחליף הנהגה, כי ההנהגה הופכת להיות הבעיה ולא הפתרון. תודה רבה, אסף. נעבור לדוקטור לירז מרגלית, חוקרת התנהגות בעידן הדיגיטלי, המרכז הבינתחומי. לירז, אנחנו מסתובבים פה סביב העניין הזה של הציבור, האחריות שלו, הנכונות שלו לציית. איך עושים את הקסם הזה שציבור מתגייס למאבק בקורונה, לוקח אחריות ומציית להנחיות? אני קצת חוששת איתי שמאוחר לנו מדי, שכבר קצת עברנו את הנקודה הזאת, ואני אסביר, אני אסביר בדוגמה, כי דוגמה תמחיש את זה בצורה הכי טובה. אנחנו יודעים, נתון שהגיע ככה סוף שבוע הבא, שרוב הישראלים משקרים בחקירות האפידמיולוגיות. מה הכוונה? מגלים שהם חולים מאומתים, מתקשרים לעשות תשאול, יכול לקחת בין שעתיים לחמש שעות, כדי להבין מי האנשים שהיו איתם במגע, ומה שמסתבר שרוב האנשים היו במגע עם אפס אנשים, או בן אדם אחד, שכמובן שזה לא הגיוני, ובאמת נשאלת השאלה מאיפה זה מגיע, ואני חושבת שהתשובה לשאלה הזאת קצת מבהירה לנו איפה אנחנו נמצאים היום, כי באמת מה שקורה זה קודם כל אנחנו לא רוצים להיות אשמים בזה שאנחנו הולכים לשבש את החיים לבן אדם אחד, אבל יש פה תופעה הרבה יותר מרחיקת לכת מזה. בעצם זה שאני משקר, אני משקר להם, זה לא משהו שקשור אליי. מבחינתנו, מקבלי ההחלטות לא הצליחו לגרום לציבור להפנים שהוא והוא בלבד יכול לבוא ולעצור את המגפה הזאת, וזה הגיע למצב כל כך אבסורד שמבחינתם זה אנחנו מולם. כלומר, אם אני מצליח לבוא ולעבוד על גורמים של מקבלי ההחלטות, מיטה מקבלי ההחלטות, מבחינתי הצלחתי לעשות משהו, וזה באמת מעיד על חוסר האמון, וחוסר האמון משתלב פה בעוד משהו שחשוב לנו להבין אותו. אנחנו יודעים, כלומר הציבור יודע לאיזה סבל הסגר הזה גורם.
הרבה מהעמדות שמושמעות בציבור הזה, לא היה צריך להגיע לזה. הסגר הוא פוליטי במהותו, אין שום דבר רציונלי בסגר הזה. הסגר הזה זה בגלל שהחרדים ובגלל ההפגנות, ובסופו של דבר מקבלי ההחלטות אמרו טוב, אם כולם רבים, אז נשים סגר לכולם. ולכן, כשאנחנו לא מצליחים לייצר איזושהי אסוציאציה, סיבה ותוצאה מאוד ברורה, בין זה שאנחנו צריכים רגע לשבת עכשיו בסגר לבין זה שהוא ימנע משהו, אנשים לוקחים את החוק לעצמם, ונאמר פה שהאכיפה לא נעשית כמו שצריך, אז כן, כבר החששות, אני חייבת לבוא ולומר, החששות כבר לא כל כך גדולים כמו שהיו. ועוד דבר שנאמר פה, שחשוב להבין רגע ברמה הפסיכולוגית, לבוא ולייצר פחד, זה לא אפשרי. כלומר, ברגע שאנחנו פחדנו מגורם מסוים, ועכשיו הפחד הזה יתפוגד, כי אנחנו לא יכולים להישאר בפחד הזה לאורך זמן, לא ניתן להחזיר את הפחד הזה, אנחנו יצורים אבולוציונים, ככה אנחנו בנויים, אחרי שסרטטו לנו תרחישי אימה בסגר הראשון, שלשמחתי הגדולה לא התממשו, לבוא ועכשיו, לבוא ולסרטט עוד תרחישי אימה, זה כבר לא ייתן שום דבר, ולכן... אז מה כן? את מסבירה את הבעיה שבה אנחנו נמצאים. אגב, בתשובה קצרה, זו תופעה ישראלית, זו תופעה בינלאומית, זו תופעה ישראלית מוכרת, או שזה משהו שספציפי לסיטואציה הזאת עם הסגר שתיארת? זו תופעה מאוד ישראלית, ובאמת אני אגיד אותה במילה. בשאר העולם זה סוג של נעשה ונשמע, כאן זה נשמע ונעשה. כלומר, אתם רוצים שאני אעשה משהו? תסרטטו לי בדיוק למה הוא טוב. ואם אני לא רואה בעצמי למה הוא טוב, אין סיכוי שאני אעשה אותו. והדבר היחיד שנותר עוד לעשות, זה לייצר את תחושת הסולידריות, תחושת האחדות. כלומר, זה לא תחושה שאנחנו מול מקבלי ההחלטות, אלא להבין שגורלנו נתון בידיים שלנו, את זה הציבור לא הצליח להבין. וכרגע... איך עושים את זה? על איזה מנגנון פסיכולוגי עובד העניין הזה של הסולידריות? שיש פה אויב. כלומר, הדבר היחיד שמייצר סולידריות, שנמצא בכל המחקרים האפשריים, זה מנגנון של מלחמה. יש פה אויב, והוא נגד כולנו, לא נגד חלקים בציבור. זה לא מקבלי ההחלטות מולנו, זה כולנו ביחד מול האויב הגדול הזה, ואין דין לי ודין למישהו אחר, הווירוס יפגע בכולנו, ועד שלא נפנים את זה, אנחנו לא נצליח לייצר ציות בטוח שלא עם עוד סגר, שכרגע אף אחד לא יודע מתי הוא יסתיים. תודה רבה לדוקטור לירז מרגלית. נעבור לטל שלו, הכתבת והפרשנית הפוליטית של וואלה ניוז. טל, יש לנו פה דיון מאוד מקצועי, ו... אנשים מביטים, מומחים, מומחיות, מביטים בהתמודדות עם הסגר הזה מכל מיני זוויות מקצועיות. יש פה איזה פיל בחדר שזה הפיל הפוליטי. מה המקום של ההיבט הפוליטי ואולי אפילו הפרסונלי בראייתך בתהליך קבלת ההחלטות סביב הסגר הזה, ואיך בראייתך הציבור מקבל את המקום הזה? היי, אז היי לכולם, היה מאוד מעניין עד עכשיו. קודם כל, אני חושבת שהתשובה היא שקודם כל הכל פוליטי. במיוחד שהקורונה תפסה את ישראל בתקופה מאוד מאוד פוליטית, כלומר, בסוף שנה וחצי של בחירות, וכשלירז מדברת על, היא דיברה קודם על האויב המשותף של הקורונה, האויב המשותף הזה הגיע בתקופה שבה כולם היו, כולם רגילים ללהיות אויבים אחד לשני, ולהיות הרבה יותר מפולגים ומסוכסכים מאי פעם. ואפילו התרגלו למצב הזה, והממשלה שקמה, אגב, הקורונה בהיותה פוליטית, בערבוב הזה הצליחה להביא להקמת ממשלה, אבל גם הצעדים של הממשלה הזאת, הכל שם כמעט פוליטי, ניסיתי להסתכל על כל האירועים הגדולים שהיו, הגבלת הטיסות, היציאה מהסגר, הכניסה לסגר השני, כישלון תוכנית הרמזור, ההפגנות כמובן, הכל, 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 הכל מאוד פוליטי, אני אני חושבת שצריך להצביע על 4 נקודות, ואני אדרג אותם לפי הסדר שלהם. הדבר הכי גדול בעיניי הוא האירוע של העוצמה החרדית, שזה לאורך כל הדרך, אם זה באמת הטיסות מאומן, פתיחת בתי הכנסת, פתיחת מוסדות הלימוד החרדים, חוסר האכיפה, כישלון הרמזור, וגם היכולת שלנו לחזור לתוכנית רמזור מוטלת בספק בגלל העוצמה הפוליטית החרדית, היא גם...
היא תופסת את הברית החרדית, אני חושבת, במלוא, הברית של החרדים עם נתניהו במלוא עוזה, אבל היא גם, אני לא חושבת שאם היה מישהו אחר שם, זה היה אחרת, כלומר, העוצמה החרדית גם גורמת לכך, שכמעט אין קולות שמדברים על זה, ועל האירוע הפוליטי של החרדים, כלומר, גם האופוזיציה פחות מדברת על זה, בגלל שכולם עושים חישובים, אנחנו נצטרך אותם יום אחד בממשלה, ומה פתאום עכשיו נתחיל לריב איתם. זה מתחבר לאירוע השני, שזה ראש ממשלה שהוא במצב פוליטי מסוים, תחת כתב אישום, ולכן הבריטים החרדים היא עוד יותר חשובה לו, והיא עוד יותר חשוב לו לשמר אותה, והוא לא רוצה לסכן אותה. וראש הממשלה עם סגנון ניהולי מאוד מאוד ריכוזי, ומאוד מאוד, במובן הפרסונלי, מאוד מאוד מחכה לרגע האחרון. יש פה סגנון של קבלת החלטות, שבעיניי הוא קלוקל מההתחלה ועד הסוף, בעיקר העניין שכל הדברים האלה נעשים במחשכים, באישון ליל, ישיבות ממשלה, ישיבות קבינט קורונה, דיונים בכנסת, באמצע הלילה, וכל זה כמובן העובדה שראש הממשלה הוא תחת חקירות, לא תחת חקירות, כבר כתב, כבר עם כתב אישום, זה כמובן מחליש את האמון הציבורי. והממשלה שהוקמה לא באמת מייצגת את שני חלקי העם, היא מייצגת, אני חושבת, 50% מהציבור שבחר בנתניהו, וצריך לזכור שיותר ממחצית מהכנסת לא בחרה בנתניהו, למרות שהם יושבים בממשלה שלו. זה מוביל אותנו כמובן לחלק השלישי הפוליטי, שזה החולשה של כחול לבן בתוך הממשלה הזו, גם החולשה המספרית, כלומר, בסוף אי אפשר עם 19-18 מנדטים, אי אפשר לתפקד כשווים לגמרי לגוש שיש פה 59 מנדטים, וגם החולשה הפריטטית, שכל האירוע הפריטטי הזה לא באמת עובד, והעובדה שכחול לבן לא לקחו שום תיק שקשור לקורונה, כל התיקים שקשורים לקורונה נמצאים בידי הליכוד, כלומר נמצאים בידי אנשים ששרים למרותו של נתניהו ולא מעוניינים לריב איתו, בריאות, בריאות, כמובן בריאות, אוצר, חינוך, אלה תיקי הקורונה, כחול לבן מצא את עצמה במקום שהיא פחות מצליחה להשפיע על קבלת ההחלטות, וגם החולשה הפוליטית שלה כשחקנית חדשה, היא לא מצליחה לשחק את המשחק. אפשר רק לדמיין או לחזור אחורה כמה שנים ולזכור איך מפלגה של 10 מנדטים של משה כחלון ידעה להשפיע יותר על אירועים דרמטיים בממשלה עם הכוח שלה, והיא לא הייתה דווקא בממשלה פריטטית. לחלק האחרון זה חולשת האופוזיציה והכנסת. יש לנו אופוזיציה מסוכסכת ומפולגת, שלא מסכימה על שום דבר, שלא מצליחה להתאחד אפילו למאבק, והכנסת שמאבדת, שגם ככה הייתה בתהליך של עיבוד הכוח שלה מול הרשות המבצעת, ובממשלה הספציפית הזאת, ועם יו"ר הכנסת הנוכחי הזה, בכלל מאבדת מאוד עצמאות, ובמובן הכי עמוק, כבר הלכה לאיבוד התפיסה, או הרעיון שיש לנו שיטה פרלמנטרית, ושבתוך בתוך הכנסת הזאת אולי אפשר לבדוק אופציות להרכיב ממשלה חדשה. האופציה היחידה, ברור שהממשלה הזו לא מצליחה לתפקד, אבל האופציה היחידה בגלל כל הפוליטיקה היא רק בחירות, וזה מחליש מאוד את הכנסת ואת היכולת של המערכת הפוליטית בכלל להגיב למה שקורה בתוכה. עכשיו, העניין הוא שאף אחד מהמרכיבים האלה לא הולך להיעלם, לא העוצמה החרדית, ולא העובדה שראש הממשלה סובל מבעיה משמעותית של אמון בציבור. אז תגובה, בנסיבות האלה, אני חושבת מתחילה לענות על זה, את מתארת פה איזו מורכבות שנמצאת בתוך החדר שהם מקבלים בו החלטות, העוצמה החרדית, הסגנון הניהול של נתניהו, החולשה של כחול לבן, החולשה של האופוזיציה, אפשר בכלל לקבל החלטות? במצב הנוכחי זה לא נראה שהם מצליחים לקבל החלטות, וגם ההחלטות שמקבלים לא מצליחים לעמוד בהם בגלל כל הגורמים האלה. גם ההחלטות שהתקבלו הזדגזגו, גם הפרויקטורים שמונו, או הפרויקטור שמונה, לא הצליח ליישם את התוכניות שלו. בגלל זה אני אומרת שאני מאוד פסימית, כי כל הדברים האלה בעיניי, שהם בבסיס של חוסר האמון הציבורי, שהוא הבסיס להתמודדות בכלל עם הקורונה, הדברים האלה לא הולכים להיעלם, אלא רק להחריף, המתח רק הולך ומחריף, הריבים בין הליכוד וכחול לבן הולכים ומחריפים, הדלגיטימציה או כן לגיטימציה של נתניהו לקבל החלטות שקשורות בעיני חלקים גדולים בציבור הולכת ומתחזקת, ולכן דיבר פה קודם אודי על אמנה חברתית חדשה, אז קודם כל אני רוצה להגיד שאם אתה רוצה לקחת לי את הפרנסה, אם הם שנתיים יכריזו שאין בחירות, אבל
הקודם שהכריז על חוזה חדש לא הצליח לעשות את זה. אני מאוד מאוד סקפטית שאפשר לכרות אמנה חברתית כזאת, אפילו במובן לא הממשי של המילה, אלא במובן המהותי של המילה. אני לא רואה איך בתוך הקונסטלציה הפוליטית הזאת מצליחים לבנות מחדש את יחסי האמון. תודה רבה לטל שלב, אנחנו חוזרים לפרופסור גילי רגב יוחאי, אז יש פה כל מיני תנאים שכנראה אי אפשר לשנות אותם, יש פה נגיף שעוד לא הצלחנו להכיל אותו, מנקודת המבט שלך, מנקודת המבט של בריאות הציבור, איך את היית מגדירה את הבעיה המרכזית, ומה הדבר הכי חשוב, או שלושת הדברים הכי חשובים שנכון לעשות ועדיין לא נעשו במצב הנוכחי? כן, אז אני אגיד, קודם כל נתחיל ממה בטוח לא, וסגר למשל זה לא דבר שיוכל להחזיק מעמד לאורך זמן, זה לא דבר בריא, ואני שוב לא מדברת אפילו על החלק הכלכלי, זה חלק, זה משהו שלא נוכל לעמוד בו, ואני חושבת שהוא לא הפתרון בכל מקרה. אני אגיד גם יותר מזה, בכל שלושת התרחישים, אני חושבת שאם נהיה בתרחיש של איבוד שליטה, ובהחלט אנחנו עשויים להגיע לשם, זה מבחינתי יכול להגיע לתרחיש איטליה בתיאוריה, אז באמת הציבור פשוט כל כך ייבהל וזה יעצור את עצמו באיזשהו מקום, ואנשים ייכנסו למין סגר עצמי כזה. אז גם בתרחיש הזה לא יהיה איזשהו סגר לאורך זמן. התרחיש היותר ריאלי של ה-5,000 או התרחיש היותר אופטימי של ה-1,000 או פחות, אני חושבת שבשניהם אנחנו צריכים לחשוב על פתרונות. אני אתחיל מלהגיד את כמה דברים הטריוויאליים שכולנו מכירים, וזה לא מחדש, אבל עוד פעם, הדברים להיות מאוד אחיד, כללים של ריחוק חברתי, 10-20, או לא משנה איך נקרא לזה, ברור שצריך להוריד את כל הלחצים של הקבוצות לחץ, של המגזרים, כן להעלות את התחושה של האמון הציבור, השוויוניות, להעלות את נושא הערבות ההדדית, אולי יש לתקשורת מקום, בדבר הזה, כן להראות, וגם היום, אפילו פה אצלנו, יש לנו מתנדבים שמגיעים, כן, יש מה להראות, ואפשר להדגיש את הדברים האלה, ואני חושבת שזה חשוב. הסברה בקטע של הפחדה, אני פחות אוהבת את זה, יכול להיות שבסוף זה מה שעובד, אבל לי עם זה קשה. האתגר שאני חושבת שהוא האתגר הכי גדול בשביל לצאת מהסגר, זה האתגר של מערכת החינוך. ואם אנחנו בהתחלה לא היה לנו ברור מה התפקיד של מערכת החינוך, אני חושבת שהיום ברור, לצערי, מערכת החינוך, להפעיל אותה כמו שהפעלנו בהתחלה, וגם בדרכים אחרות, זה המוקד, הילדים הם כן המוקד, גם ילדים קטנים, נכון שגדולים הם יותר, אבל גם הקטנים, ברגע שאנחנו נפתח, אנחנו נתחיל לראות העלייה בתחלואה, ולכן זה האתגר הכי גדול, שצריך לחשוב טוב טוב איך אנחנו איתו מתמודדים, וצריך לקחת דוגמאות ממה שעושים בחול ובעולם, ויש גם לזה כל מיני פתרונות, ושוב, לחשוב איך אנחנו בעצם מביאים מזה אולי דברים יותר טובים למערכת החינוך, לימוד בחוץ, לימוד בטבע, כל מיני דברים שבאמת אני אשאיר לאנשי החינוך, אבל אני חושבת שצריך צריך כבר באיחור של 8 חודשים לעסוק בזה, אבל צריך להמשיך לעסוק ולחשוב איך. כן הפתרונות שאני חושבת שהם יביאו, וזה יהיה הפתרון, זה הנושא של הבדיקות, ולא הבדיקות הרגילות שלנו, אלא בעצם לקחת את זה לשני נתיבים. כיוון אחד זה הבדיקות הסרולוגיות. אנחנו היום ביישובים האדומים, מאוד יכול להיות שהם יכולים לפתוח בתי ספר, כי אולי יש שם כבר 20%, אולי 25%, אנחנו לא בדיוק יודעים מה היום השיעור של האנשים המחוסנים. ברגע שנדע את הדבר הזה, אנשים כאלה יכולים לקבל כרטיס ירוק. נכון, הוא כרטיס ירוק מוגבל, יכול להיות שהוא רק לחודש, לחודשיים, לשלושה, הוא בטח לא לשנה, אנחנו עוד לא יודעים את הדברים האלה, אבל זה כרטיס ירוק שחלק מהאוכלוסייה יכולים לקבל ולהתחיל לצאת לעבודה, גם אין סגר בשבילם, לפחות נכון להיום. זה דבר אחד, והכיוון השני זה הבדיקות המהירות, שכבר היום אנחנו מאוד מתקדמים בהן, יש בדיקות, יש כל מיני דברים, רעיונות חדשניים, שהם עוד לא באמת ישימים, אבל יכול להיות שהם יהיו תוך חודש אולי קצת יותר. מה שכן ישים כבר נכון להיום זה בדיקות האנטיגן, בדיקות האנטיגן, אנחנו היום בשיבה מנסים ועושים את זה כרגע במסגרת מחקרית, בדיקות שהן לא הבדיקות של הסופיה שהביאו, שהן קצת יותר מורכבות ויותר יקרות, בדיקות שהעלות כרגע שלהן היא $10 לבדיקה, בארצות הברית זה עולה $5, ויש מקומות שאנחנו מדברים על דולר לבדיקה, זה העלויות הריאליות שהדבר הזה צריך לעלות, ואם יהיה לנו בדיקה של דולר לבדיקה, אז אתה יכול להפעיל את מערכת החינוך.
כל ילד, אם זה פעמיים בשבוע, שלוש פעמים בשבוע, מגיע לאחות, שאין היום אולי אחות בכל בית ספר, יכול להיות שצריך להשקיע אחיות בבתי ספר ובמקום דברים אחרים, לשים שם אחות שתבדוק את הילדים, שוב, גם יכול להיות שבקרוב יהיו בדיקות שאפשר למרוק ואז אפילו לא צריך אחות, והילדים מגיעים לבית ספר, מי שיש לו נוגדנים והייתה לו בדיקה סרולוגית חיובית, הוא בכלל משוחרר והוא הולך לבית ספר, פעם בחודש או חודשיים הוא עושה בדיקה חוזרת, והילדים שאין להם עושים את הבדיקה הזו פעם בשבוע, פעמיים, שלוש, שוב, תלוי איזה בדיקות, עם איזה רגישות, אם יהיה לנו זמן אני יכולה להיכנס לזה קצת יותר. הבדיקות האלה, או השימוש בבדיקות האלה, באופן שבו את מתארת, הוא רלוונטי ברמת התחלואה הנוכחית, או בשביל שזה יהיה משמעותי, צריך להפחית אותה לכיוון התרחיש הראשון שאודי הציג. דווקא לא צריך לזה, הבדיקות האלה יותר יהיו רגישות, ככל שהפרבלנס, ככל שהימצאות המחלה, הוא יותר גבוה. כלומר, דווקא במצב כזה, השימוש בהם יכול להיות הרבה יותר יעיל. ברגע שנרד, אז אפשר יהיה גם להרחיק אולי את הזמנים, או אפשר יהיה לחשוב שם על דברים אחרים. אבל כרגע לגמרי, זה פשוט באמת להביא כל כך הרבה בדיקות, אבל צריך להתחיל לעשות פיילוטים כאלה, ואני חושבת שכן, זה הדבר שיוציא אותנו, כי אני לא רואה אותנו כל כך מהר חוזרים, הלוואי, ל-200 חולים ביום, או לפחות מזה, ולכן אנחנו נצטרך איכשהו לחיות עם הדבר הזה בתוכנו. לכן, רק לסיום הדברים האלה שלך, כשאת חושבת על הגדרת היעד, ההישג הנדרש של הסגר הזה, מהו בראייתך? איך צריך למדוד? הייתי רוצה לראות פחות מ-1,000 נדבקים ליום, השאיפה היא למאות בודדים, אם לשם נגיע זה יהיה מצוין, אני חוששת שלא נגיע לשם. לא בזמן מספיק קרוב, בסופו של דבר זה יקרה, אבל זה יכול להיות הרבה מדי זמן עם מחיר כבד מדי. תודה רבה, ונחזור למשה בר סימנטוב, לשעבר מנכ״ל משרד הבריאות. אחרי כל הסיבוב הזה, אם היו מזמינים אותך להיות בתפקיד בכיר בעת הנוכחית, איך היית מגדיר את היעדים של הסגר הזה, ומה עוד נכון לעשות מעבר להחלטות שהממשלה קיבלה? אמרו פה הרבה דברים חכמים. אני חושב שהדבר המרכזי הוא שאנחנו כחברה וגם הממשלה צריכים להפנים שיש פה, אני לא מדבר על הסגר, אני מדבר על הקורונה, שהיא אירוע קשה וארוך, והאירוע הזה דורש שינויים פרמננטיים בחברה הישראלית, גם אולי קצת באופי הישראלי, אני לא חושב שזה יבוא על חשבון היזמות, אפשר להיות קצת יותר להקשיב להוראות, קצת פחות חפיפניקים, ובכל זאת לשמור על היצירתיות, אבל יש פה שינויים עמוקים שצריכים להתבצע. דיברו פה קודם, מערכת החינוך, אנחנו תמיד היינו אומרים פעם בבריאות, שהדבר הכי חשוב שאפשר לעשות למען בריאות הציבור, זה לחזק את מערכת החינוך, בגלל הקשרים המובהקים בין השכלה ובריאות, אבל כעת זה הכי מובהק שיש. אנחנו חייבים, הפעם באמת בלי פשרות ובלי עיגול פינות, לראות שמערכת החינוך חוזרת לשגרה בטוחה. כי גם אם הילדים נדבקים פחות, הם עדיין מספיק מדבקים. מספיק ילדים נדבקים, וילד נדבק הוא גם ילד מדביק, ויש המון ילדים, יש 2 מיליון... או יותר משני מיליון תלמידים, זו מסה אדירה, ולא דיברתי על עובדי הוראה, ולא דיברתי על עוד הרבה מאוד מעגלים, והילדים האלה הם בסוף חיים בתוך החברה. הדבר השני, זה להפנים שאין פתרונות קסם. הוא קשור לדבר הראשון, כי ברגע שאנחנו שמים את יהבנו על איזשהו פתרון קסם, אנחנו לא עושים את השינויים שצריך לעשות. לא יהיו פתרונות קסם, אנחנו כל פעם מגלגלים את זה מעגל זהב אחד לעגל זהב אחר, פעם זה הבדיקות, אחרי זה מנגנון קטיעת שרשרות הדבקה, הבדיקות חשובות, המנגנונים חשובים, הם בפני עצמם לא יפתרו את המגפה, הם לא יאפשרו לנו לחזור לשגרה. אם לא נחזור לשגרה בטוחה, שום מנגנון שנפעיל לא יאפשר לנו למנוע התפשטות של המחלה. נקודה, אין אף מדינה שעשתה את זה, אין אף מדינה שהחזירה את מערכת החינוך שלה לשגרה מלאה. הדבר הנוסף לצד מערכת החינוך זה התקהלויות, לומר ביושר, אני לא רואה איך עד אמצע שנה הבאה לפחות יהיו התקהלויות. לא משנה אם נגיע ל-20 חולים חדשים ביום שוב, כמו שהגענו בסוף הגל הקודם, התקהלויות לא יהיו, לא בתל אביב, לא בירושלים, לא ברמת גן, לא בבני ברק, כי בסוף התקהלויות הם המצע שבו הווירוס מתפשט. דיברו פה הרבה על הסולידריות ואויב חיצוני ואויב פנימי. אני חושב שהדבר המרכזי לעשות בעת הזאת זה לשים את עובדי מערכת הבריאות, את המטפלים, בחזית ההסברה. כי באמת,
מערכת הבריאות לאורך שנים נהנית מרמת אמון מאוד גבוהה, וגם באיזושהי דרך פלאית, כל מלחמות השבטים והסכסוכים הפנימיים שלנו בחברה לא חדרו למערכת הבריאות, ובסוף כשאנשים כמו פרופסור גילי רגב ואחרים ואיתי פסח ורבים אחרים מדברים ומספרים באמת איך נראית התחלואה מבפנים בתוך המחלקות, אני חושב שהאפקט של זה בציבור הוא מאוד מאוד גדול, וצריך באמת לתת להם יותר ביטוי. עכשיו, אחרי כל מה שאמרתי, שזה אולי מעט קודר, אני חושב שכן בסוף יהיו, כמו שאמרה פרופסור גילי רגב, יהיו בדיקות במסות מהירות. כרגע אנחנו מדברים על להגיע ל-100,000 בדיקות, אנחנו צריכים להגיע, העולם יצטרך להגיע למיליוני בדיקות. זה לא משהו שהוא בר יישום בטכנולוגיה הנוכחית, אבל יהיו פריצות דרך טכנולוגיות שיאפשרו לנו להגיע לשם, ואז אנחנו כן נוכל לקחת הרבה יותר מרווחי ביטחון בדרך שבה אנחנו מבצעים את זה, אבל צריך לזכור שגם אם הקורונה באיזושהי דרך נס תיעלם אחר בבוקר, אנחנו לא נוכל לחזור לשגרה רגילה. כמו שאחרי אירועים ביטחוניים מז'וריים, או אחרי המשבר של האירוע של ספטמבר 11, העולם לא חזר לשגרה כי היה אירוע אחד ונגמר. העולם שינה את סדרי עבודתו, גם הקורונה תשנה את הסדרים שבהם העולם, וגם ישראל עובדת. תודה. שתי שאלות, אחת, אפשר בתשובה קצרה, איך אתה מבין את ההבדל בין ההתנהגות של הציבור בסגר הראשון לבין מה שאנחנו חווים עכשיו? מהי בעצם הסיבה למה שנתפס על ידי רבים מאיתנו כהבדל בצורת ההתנהגות הזאת? הדבר השני, עד לפני רגע ישבת, או עד לפני זמן לא ארוך, ישבת שם בתוך החדר. מתוך החדר, כשמסתכלים החוצה, עד כמה השיקול הזה של מה הציבור יהיה מוכן לעשות ומה הציבור לא יהיה מוכן, לא יציית. עד כמה השיקול הזה נמצא בתוך החדר כשמקבלים החלטות? זה בוודאי, אני אתחיל מהשאלה השנייה, זה בוודאי שיקול. אני חושב שנאמר פה קודם, הציבור חכם. כלומר, אם, אני חושב ששוב, אם אני מסתכל לגע מה השתנה בין הגלים, זה דבר ראשון, מנגנון קבלת החלטות. מנגנון קבלת החלטות במגיפה צריך להיות מהיר על חשבון מושלם. ההחלטות צריכות להתקבל מאוד מאוד מהר, כי הווירוס לא עוצר. והדבר הזה שפעם היה מאוד מרכזי, נשחק לאורך הזמן, מהרבה מאוד סיבות שאין את הזמן לפרט אותם כאן. הדבר השני זה באמת השיח עם הציבור. צריך כל הזמן לדבר עם הציבור, לבוא, להציג את הרציונל מאחורי ההחלטות, גם אם ההחלטות לא שלמות, להכיר בחוסר שלמות שלהם, להכיר בטעויות, אבל שיהיה שיח מתמשך עם הציבור, זה הרבה מעבר להסברה. הסברה היא איזושהי מילה שאומרת, בואו נעשה איזשהו קמפיין ב10 מיליון שקלים והכל ייפטר. זה לא זה, זה משהו הרבה יותר עמוק, כי הציבור קולט בחושים שלו היטב את המסרים. ולכן, אמרת קודם, לא יהיו התקהלויות בתל אביב ובירושלים עד אמצע שנה הבאה. זה משהו שהציבור יכול, זאת גזרה שהציבור יכול לעמוד בה? אני חושב שכן. אני חושב שבסוף, שוב, אם נחזיר, היעד העליון שלנו צריך להיות להחזיר את הכלכלה. וכדי להחזיר את הכלכלה צריך להחזיר את החינוך. אני חושב שהציבור יגלה את הבגרות ברגע שנבין שאנחנו יכולים, אני חושב שאנחנו צריכים לשאוף בתקופת הקורונה לכלכלה של 95% וליצור מנועי צמיחה ל5% נוספים. ההתקהלויות לא מייצגות נתחים משמעותיים מהכלכלה, כמובן צריך לפצות באופן נדיב את כל מי שנפגע, אבל בסוף, אני גם מסתכל על מדינות אחרות, אני לא רואה איזושהי מדינה שאמרה, ניצחנו את הקורונה, בואו נחזור לשגרה מלאה, התקהלויות, לימודים כמו שהיה פעם, ודברים אחרים. אנחנו לא צריכים פה להמציא את הגלגל. אני רואה את מה שאסף כותב, אני לא יודע אם לי או לכולם תוך כדי, אבל בהיבט הזה, לצערי, או לא לצערי, לא משנה, נוצרו פה best practices במדינות אחרות בעולם, ואנחנו רואים מה הם עושים. המדינות האלה עושות הרבה מאוד דברים, אבל הם דבר ראשון מונעות את קיום המתארים שבהם המגפה מתפשטת. וזה התקהלויות, בין אם זה בבית ספר, בין אם זה בקונצרט, בין אם זה בהפגנה ובין אם זה בתפילה. תודה רבה, ולפני שניתן לרמטכ"ל לשעבר רב-אלוף במילואים גדי איזנקוט ולאלוף במילואים
עמוס ידין, ראש המכון, לסכם את הדיון הזה, אז כמה התייחסויות מאנשים שדיברו קודם. דוקטור ציפי ישראלי. כן, אני מנסה לחשוב, כי יש לי לכל אחד משהו. אני רוצה, אני רואה שהנושא של הפחד שדיברתי עליו, איך שהוא הפעיל פה, אז אני רוצה לחדד אולי משהו שגם לירז אמרה, אני לא מתכוונת לתרחישי אימה או לתרחישים כאלה שהם לא אמיתיים, אני מתכוונת למשהו שהוא מוחשי ואמיתי, ואדרבה, אם אין מספיק סיפורים כאלה, אז אולי צריך לשאול שאלות על הרבה מאוד דברים, אז ההתייחסות שלי לפחד על משהו שהוא מבוסס, משהו אמיתי. את נדמה לי, עשית איזושהי הבחנה בין פחד לחרדה, איך עושים את ההבחנה הזאת? אני יכולה אולי, אפשר לקחת לתת דוגמאות, אם אתה מביא סיפורים, זה גם נאמר, זאת אומרת, אם אתה מביא סיפורים מבתוכו, של מישהו שחווה את זה, שמשהו קרה לאבא שלו, שהוא לא נזהר כמו שצריך ובגלל זה הוא חטף קורונה, אז זה סיפור שיכול לגרום לאנשים לדריכות, קצת לפחד ולהיזהר יותר. אם נביא רק סיפורי זוועות, אז זה כבר לא, זה עובר את הסף שאנשים מקשיבים בכלל. אז זה לגבי הפחד. אני חושבת שגם מה שמיכל אמרה, אולי זה גם משלים את, בכלל את כל הנושא הזה של לאורך זמן. אני חושבת שהציבור יכול, כמו שמיכל אמרה על, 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 על התנהלות, להתייחס למערכת החינוך, לא למה שקורה עכשיו, אלא לאורך השנה, אז אותו דבר גם הציבור יתרגל, הוא יתרגל לזה. זאת אומרת, גם יש התקהלויות או אין התקהלויות, הוא יתרגל להכל, בתנאי שזה יהיה עם איזשהו היגיון, ואולי גם, אני מחברת את זה למה שאודי אמר, סבל באותה מידה. זאת אומרת שאם כולם, אין לכולם אותו דבר, אי אפשר שכולם יהיו אותו דבר, צעירים ומבוגרים הם לא אותו הדבר לצורך העניין, אבל עדיין יש משהו סביב המחאה וסביב הבתי כנסת, כאילו שמו אותם, אבל זה לא ככה, זאת אומרת אפשר גם להפגין ואפשר גם להתפלל, השאלה היא לא האם, השאלה היא איך, אז זה ככה לגבי זה, ואחרון חביב, הנושא של המנה חברתית, שעלה פה רק לשנייה, אני חושבת שהוא רעיון טוב, הוא תלוי באיש, זאת אומרת, במי שיעמוד מאחורי, מי האנשים שיעמדו מאחורי זה כדי ליצור אמון, ואולי אחרון חביב באמת עכשיו, אני חושבת שצריך להפסיק לפקוט על החוסר האמון, זאת אומרת, זה לא איזה משהו עכשיו שאנחנו נשב בדיון ואיזה יופי, ופתאום יהפוך להיות, זאת אומרת, להסתכל על המנהיגות, אלא צריך באמת ללכת יותר אל הציבור. תודה לדוקטור ציפי ישראלי, אלוף במילואים גיאור איילנד. עד בקצרה, אני דיברתי לפני כן, דיברתי לפני כן על הנושא של החשיבות של, של, של נושא של גוף מטה. צריך להבין שאחד היתרונות הגדולים מאוד של גוף מטה, זה לא שיודע לתת תשובות, הוא יודע לשאול שאלות, ויש לו סבלנות להקשיב, אבל גם להכתיב לאלה שצריכים לתת את התשובות, לוחות זמנים מאוד ברורים לתשובות, דבר שלא קיים אצלנו בכלל. ניתן בקצרה שלוש דוגמאות. אחד, דיברה פה פרופסור רגב על נושא של בדיקות מהירות, בדיקות סרולוגיות. אז זה לא מספיק שכולם מדווחים על זה, וזה איזשהו עננה באוויר. זה מסוג הדברים שאתה צריך לשאול את הגורם המוסמך, תגיד לי, למה אנחנו לא מבצעים את הבדיקות המהירות יותר עכשיו? יגיד שהם, נגיד, ב10% פחות מדויקים, יגידו בסדר, אבל הם פי 100 יותר מהירים. אז אפרופו מה שאמר משה בר סימנטו מקודם, לפעמים המהירות יותר חשובה מהדיוק. אז אם אפשר לקבל הרבה מאוד תשובות תוך 5 דקות, גם רמת הדיוק יותר נמוכה, מישהו צריך לשאול את השאלות, לקבל את התשובות ולהחליט בעקבות זה. עכשיו, אם מי ששואל שאלות זה רק פרשנים כמונו או עיתונאים, ואפילו שרים בקבינט, זה לא יוצר סגירת מעגל. דוגמה שנייה, פיקוד העורף, קיבל איזשהו אחריות, יש איזשהו אכזבה כללית מזה שהפעילות שלו בנושא ניתוק שרשרת ההדבקות קורית לאט, אני לא יודע אם מישהו, עוד פעם, גוף מטר בן סמכה שלא קיים, היה קורא לפיקוד העורף, מקבל פה תוכנית עם יעדים לאן הוא מגיע כל שבוע, ויודע ללחוץ אותו ולקבל תשובות ולקרוא אותו לסדר. דוגמה שלישית, יש הרבה מאוד טענות על השיטה של השבק שבודק טייקונים, וכן מדויק ולא מדויק ומסונכרן עם הניתוק שרשרת ההדבקות וכולי. לי אישית יש הרבה, לא רק שאלות, גם תשובות למה השבק לא עושה את זה כמו שצריך. אבל מה זה יעזור אם אני אשאל שאלות? אף אחד לא חייב לי תשובות. גוף מטר בר סמכות היה קורא את השבק, ואולי היה גם מחבר טכנולוגיות נוספות. מה שקורה, יש לך ביום, אני יכול לייצר לך לוח זמנים צפוף, 24 שעות ביממה, לשאול הרבה שאלות את הגופים, ולחייב אותם לפעילות יותר אפקטיבית. כשזה לא קורה, אתה פשוט מתפזר, וגם אם אתה מקבל החלטות נכונות, הן לא בזמן, הן לא יראו סגורות על עצמם,
אין וידו ביצוע, אין פידבק, אין תיקון, אין סיסטם. ולא יעזור שום דבר אחר, בלי סיסטם, שום דבר לא יעזור גם אם החלטה קונקרטית תהיה חכמה מהם כמוה. בתשובה קצרה, נקים את הסיסטם. בנסיבות האלה, יש הרי פה איזו מורכבות שקשורה גם בסיטואציה שטל שלב תיארה, בסיטואציה הפוליטית, בהיבטים השונים של התקופה שבה אנחנו חיים. כשנקים את הסיסטם, הכל יסתדר עם ההנהגה הפוליטית הזאת, עם המערכת הפוליטית כמו שהיא נראית היום? אז ברור שזה לא לגמרי חלק, אבל ברגע שיש לך סיסטם שברור גבולות האחריות שלו, המערכות המקצועית, שזה הסיסטם, מול הדרג הפוליטי יודעים להסתדר. גם מלחמת יום כיפור, עם כל המציאות המאוד מאוד קשה שם ותאונה, בסופו של דבר, הדרג המדיני נתן לרמטכ"ל מרחב פעולה עצום לנהל את מה שהם אמרו, אין לנו יתרון יחסי בלהחליט איזה אוגדה זזה לאיזה מקום, תחליט אתה. ולכן, ברגע שיש הבנה לעניין, לדעתי זה גם ישחרר, הייתי אומר, את המערכת הפוליטית מהלחצים שהיום הוא נמצא בתוכה. הרי גם הוא לא תמיד נהנה מהלחצים האלה, ולפעמים זה מאוד טוב למערכת פוליטית להגיד, רבותיי, יש רמטכ"ל, אנחנו סומכים עליו, עזבו אותי עם העניין הזה. כשאין רמטכ"ל כזה, אז הם נאלצים לקבל החלטות, והם מופעלים על ידי שיקולים זרים שהם יודעים שהם זרים, וגם להם לפי דעתי נוח שיהיה רמטכ"ל קורונה, אבל אחד שידע באמת לנהל סיסטם יוריד מהם לחצי מיותרים. תודה רבה לגיורא איילן. דוקטור לירז מרגלית. כן, אני רוצה בקצרה להגיד שחשבתי על השאלה שלך קודם, איתי, לגבי באמת מה ניתן לעשות מעבר למקום הזה של ייצור אחדות ולייצר סולידריות, ואני כן רגע אעשה אנלוגיה למחקרים בפסיכולוגיה, שמראים שאם נותנים לשתי קבוצות של נבדקים, קבוצה אחת לראות את הסוף וקבוצה אחת לא לראות את הסוף ולרוץ את אותו מרחק, אלה שרואים את הסוף, יהיה להם הרבה יותר מוטיבציה והם ירוצו הרבה יותר מהר. ובאנלוגיה למקום שאנחנו נמצאים, אנשים לא רואים את הסוף. ולכן, כמו שאני כל הזמן אומרת, אם היו יודעים שעכשיו יש סגר, שבועיים, חודש, אפילו חודש וחצי, ואחר כך יש איזושהי אסטרטגיית יציאה, כמו שאנחנו אומרים, רגע, התכוונו לדון עליה היום. אבל איך אפשר לעשות דבר כזה ברמת אי-הוודאות שבה אנחנו נמצאים? כי אני אגיד לך איך. כל הזמן מפמפמים לנו את המושג הזה, שעוד לא הבנתי מה משמעותו, לחיות עם הקורונה. אנחנו נצטרך לחיות עם הקורונה. אני חושבת שהגיע הזמן ליצור למושג הזה תוכן. ומה זה אומר ליצור תוכן? לבוא ולהגיד את הדבר הבא, הוא מאוד פשוט. אנחנו לוקחים בחשבון ששנה עכשיו לא יהיה חיסון, או שיהיה חיסון ועוד לא יגיע, או לא משנה מה, שנה זה פרק זמן מספיק, ואז בשנה הקרובה אנחנו רואים איך נותנים לאנשים לבוא ולחיות אולי בקפסולות, כן לצאת לתיאטרון, כן לפתוח, לעשות את זה בצורה הדרגתית, להתחיל לדבר על איך עושים את זה, כדי שאנשים מבחינה מנטלית יהיה להם דימוי חיובי של אוקיי, אנחנו סובלים עכשיו, אבל זה לא יהיה לנצח. אנחנו עוד מעט נוכל לחיות עם הקורונה ולהמחיש לנו איך עושים את זה, כי כרגע מעבר לביטוי ריק מתוכן, אף אחד לא יוצא כמו משמעות, ואני כן חושבת שאם נמצא כמו משמעות, אז אנשים יצייתו הרבה יותר, בגלל, לא כי הם מאמינים למישהו, אלא כי הם יגידו, אנחנו נסבול עכשיו, ועוד שנייה יותר טוב. תודה רבה לדוקטור לירז מרגלית. הצטרף אלינו שי בבד, לשעבר מנכ"ל משרד האוצר. לא הייתה אמנם איתנו בכל הדיון, אבל כשאתה מסתכל על המצב הנוכחי, ואתה חושב, מהי המשמעות הכלכלית של הסגר, או מה נכון לעשות מבחינה כלכלית במהלך הסגר הזה, או כדי לאפשר את היציאה ממנו? קודם כל, אני חושב שצריך להסתכל מה היה בגל הראשון, ומה בעצם נתן מענה די מהיר בגל הראשון. ובגל הראשון, כשאנחנו הסתכלנו על המשק בסופו של יום, לא סגרנו את המשק. באנו ואמרנו שהחרגנו של כלל התעשייה במשק, כל אותם מקומות שבהם אין קהל, ואין התערבבות של אנשים, וזה בגדול אותו תא אנשים שמגיע כל יום וחוזר כל יום מהעבודה, מאותו מקום, לא צריכה להיות שום בעיה. זה כולל את כל התעשייה, זה כולל את כל המפעלים, זה כולל את כל המקומות שבהם עובדים בחוץ, זה כולל בבינוי, בתשתיות, זה כולל את כל השירותים למיניהם, משירותי ייעוץ ושירותי כלכלה ושירותי משפט וכו' וכו'. כל אותם מקומות שבהם זה חברות הייטק למיניהם, חברות בכלל, כל אותם מקומות שלא מקבלות קהל,
ואין בעצם אנשים משתנים, אין בעצם קפסולות משתנות, וזה אותם אנשים שמגיעים וחוזרים ממקומות העבודה, ודרך אגב, כשמדברים על זה במונחי תוצר, אני מדבר על מעל 90% מהתוצר. זאת אומרת, כשמסתכלים על מונחי תפוקה ותוצר, אנחנו בערך על 92-93%. כל האולמות אירועים, כל התיירות וכל המסחר שבו יש קהל משתנה, מדברים על 7-8% תוצר. זה האירוע. כאשר אתה משאיר 90-92% מהמשק פתוח ועובד, ואתה מגדיר את אותם כללי ריחוק של 2 מטר, ולא יהיה 20 אנשים בחדרי ישיבות, ומסכות, והיגיינה וכו', כל אותם, איך שראש הממשלה קרא לזה, פסח מצה ומרור, אז בפסח, שהוא אמר, מסכה, היגיינה וריחוק, 2 מטר ריחוק. ברגע שאתה מקפיד על הכללים האלה, כנראה, זה מה שלמדנו מהגל הראשון, הראשון זה שההידבקות נקטעת, די מהר. כי אתה בעצם לא מייצר קהל חדש, אתה לא מייצר התקהלות חדשה, ואתה לא מייצר קפסולות חדשות. אני חושב שכמה שיותר מהר היה צריך לעבור, מראש דרך אגב, הסגר לא היה צריך להיות סגר הרמטי ברמות שהוא הגיע אליו בעיניי, אני חושב שגם ברסי, בשיחות שהיה לי איתו, אמר לי שהוא לא היה סוגר את כל המשק, ואולי גם את המסחר היה משאיר בקפסולות כאלה, פתוחות כאלה ואחרות. אני חושב שמראש לא היה צריך לסגור את כל, את כל המשק כמו שעשו, את מקומות העבודה. אני שמח שכן בסופו של יום שר האוצר הצליח, כפי שהייתה החרגה במרץ-אפריל, להחריג חלק מהדברים שנשארו פתוחים במרץ-אפריל, להחריג אותם גם עכשיו. אבל עכשיו, כמה שיותר מהר, ברגע שהחגים ייגמרו, וברגע שסוכות ייגמר, צריך לפתוח את המשק, שיהיה משק נושם, שכל מקומות העבודה האלה פתוחים. זה החלק הראשון. החלק השני מדבר על מערכת החינוך. אתה לא יכול להגיד, אני פותח את המשק, ואני משאיר את המשק פתוח למעט אותם מקומות של קהל משתנה, ולהשאיר 500 אלף הורים בבית, מגני הגנים עד כיתות ג'. זה לא עובד, האירוע הזה. באותו רגע אתה בעצם כופה על כך שחלק מרכזי מהמשק יישאר סגור, וחלק מהאנשים יישארו בחלת מובנה. ולכן בזה גם צריך לטפל. וצריך לבוא ולהגיד, יכול להיות שאת מערכת החינוך מדלת ומעלה, אפשר להשאיר סגורה ועוד תקופה ארוכה, וצריך לחשוב מתי יהיה נכון לפתוח אותה. אבל עד כיתות ג' בוודאי ובוודאי שצריך לפתוח, וצריך לפתוח בקפסולות. וגם את זה עשינו בגל הראשון, ואני חושב שגם על זה ברסי דיבר. מא' עד ג' אפשר לפרוס את אותם תלמידים בבתי הספר עד א' עד ו', ככה שתלמיד ישב בשולחן ולא שני תלמידים בשולחן, ויהיה 15 ילד בכיתות, ובגנים אפשר לייצר את זה בצורה של קפסולות. גם זה כבר עבד בעבר. ולכן ברגע שמייצרים את אותם מקומות שמאפשרים להורים לצאת, וזה צריך להיות המניע המרכזי. לא מה יפסידו בלימודים, לא כרגע מה יעבור בחומר החינוך ומה לא, אלא מה אותם הורים שיפסידו. והחלק השלישי, שאני חושב שהוא גם כן מרכזי מאוד, זה כל מודל החלט. מודל החלט צריך לעבור שינוי מהותי, מודל חלט שבמסגרתו אומרים לבן אדם תשאר בבית עד יוני 21, זה מודל שלא יחזיר עובדים לעבוד, בוודאי שלא כשאנחנו יודעים שאותם עובדים שנמצאים כיום בבית, זה בעלי השכר הנמוך. זאת אומרת, רוב האנשים שנמצאים כיום בחל"ת, הם בדיוק באותם מקצועות שדיברנו קודם, ממסחר לקמעונאות, לתיירות, שהם בעלי השכר הנמוך. ושם כשאתה משאיר אותו בבית, אין לו שום תמריץ בשביל עוד 1,000-2,000 שקל שהוא יקבל בעבודה, לצאת לעבוד. אני רוצה להזכיר לכולם, השכר המקסימלי בהבטלה הוא 10,000 שקל, שזה השכר הממוצע במשק, ואתה בדרך כלל מקבל 70% מההבטלה. אז אם השכר שלך מראש הוא 7,000 או 8,000 שקל, ובחלט בלי לעשות כלום, אתה תרוויח 6,000 שקל, אז בשביל עוד 2,000 שקל אתה לא תצא לעבוד. וגם ככה זה מקצועות מאוד שוחקים שקשה להחזיר את העובדים. ולכן כשמסתכלים בכל אחד מהדברים האלה, בעיני צריך לתת מענה מיידי, ומצד שני, להגביר מאוד את האכיפה בכל הדברים שנשארים סגורים. שזה אומר, כל המקומות שיש קהל משתנה, כל ההתקהלויות, כל המקומות של המסחר, כל המקומות של עולמות אירועים וכו'. אני חושב שאם ייגעו בשלושת הדברים האלה ויקפידו על אכיפה מאוד נוקשה והסברה, הסברה לא דובר פה הרבה, אני חושב שגם בשיחות הקודמות זה לא מספיק, שמים לזה דגש, אבל ההסברה לציבור פה והאחידות והשקיפות לציבור פה הוא מניע מאוד מרכזי, שאם הציבור יראה שהיא הסברה ברורה ומסבירים לו למה זה כן ולמה זה לא, וגם לא מזגזגים כל שני וחמישי, בבוקר קמים עם זה, בצהריים הולכים עם זה, ואחרי צהריים עם זה, וגם שהציבור לא יחשוב שהדברים מונעים משיקולים פוליטיים כאלה ואחרים, אז נוכל לצלוח את האירוע הזה בצורה יותר טובה, ואם יעשו את זה כמו בגל הראשון, אז כנראה גם המספרים יצטמצמו מהר מאוד, כמו שקרה בגל הראשון. תודה רבה, שי. מיכל כהן, תגובה ממש קצרה לפני שאנחנו עוברים לסיכומים. כן, אני רק רוצה ככה לכפור בסיפור הזה שכל הזמן סביב העניין של הציבוריות. בסוף, אתמול מישהו דיבר על הפרטו. 80% מהבעיות נמצאות בהתנהגות של 20% מהציבור. יחד עם זאת, תזכרו שיש 80% מהציבור שכן מצייתים. ואנחנו לא יכולים כל הזמן לדבר על כלל הציבור כאילו הוא מפר את ההנחיות. אני ממש כופרת בזה. זה דבר אחד.
במקום להתמודד עם 20% מהציבור, אנחנו רוצים להתמודד עם כולם, כי אין פה אומץ מנהיגותי כדי שיטיל את חיטתו על 20%. והדבר השני, תראו, מערכת החינוך קל לסגור. זה קשור לאותו סיפור, כי קל לומר, לא, הילדים לא יבואו לבית הספר. לעומת להתמודד עם התקהלויות שאנחנו לא מאפשרים. והדבר רק האחרון, בואו עם כל הכבוד, ובאמת יש לי כבוד לחבריי שיושבים שם וגם לחבריי שלא יושבים שם. הגל הראשון היה פתאומי, מיידי, כולם היו מגויסים. בואו, לא נשען עליו כאילו שם הכל היה טוב. צריך לקחת בחשבון את אפקט הזמן. העם עובר 7 חודשים, זה לא אותו דבר כמו באותו חודש. אז בואו לא נחשוב שהכל היה מושלם שם ועכשיו לא יודעים. בואו נתייחס ל-20% שעושים בעיות, ב-20% האלה צריך לטפל. תודה רבה, מיכל. אודי דקל, תגובה ממש קצרה. רציתי רק לומר שזה עלה ככה בשוליים, הרעיון של האמנה החברתית, כי כל הזמן אנחנו עוסקים, זה כמו בצבא, שהיינו לא יודעים מה לעשות, אז היינו עושים את אותו דבר יותר חזק. ולמרות שאנחנו יודעים שזה לא מועיל. צריך לצאת קצת מהמסגרת של הנושאים שבהם כל הזמן אנחנו מטפלים, ולעשות משהו חדש. ואני חושב, אמנה ציבורית, שהציבור לוקח אחריות, שהוא קובע את הכללים, שהוא מוכן לקיים את מה שנדרש ממנו, אבל הוא גם כופה על דרג מדיני. דרך אגב, אם הדרג הפוליטי לא משתף פעולה, אפשר לייצר את השיח הזה בין הקבוצות השונות בחברה הישראלית, שהן בעצם קבוצות הלחץ על הדרג הפוליטי, על מנת שישנה את ההתנהגות שלו. מלמטה למעלה, להביא לשינוי התנהגות. תודה רבה לאודי דקל, ועכשיו נעבור לסיכומים. הרמטכ"ל לשעבר, רב אלוף במילואים גדי איזנקוט, שמעת את שורת המומחים והמומחיות שדיברו פה. מה בראייתך צריכות להיות המטרות המרכזיות של אלה שמקבלים החלטות שמנהלים את המשבר? ניתנו המלצות טובות מאוד למה צריך לעשות כדי להוריד את התחלואה, הנושא של הסשן הזה. כמובן שמטרות העל הן הרבה יותר רחבות, ומדובר פה באתגר שונה, למרות שהאנלוגיה בעיקר שלנו, אנשי הצבא, הולכת לאירועים ביטחוניים, ויש פה אירוע אחר לגמרי. יחד עם זה אני מתרשם שאתגר מרכזי זה השבת אמון הציבור, הנאה, הסברה, אכיפה, משילות, מנהיגות, והאנלוגיה שעושים, לפני שאני אענה לך על השאלה, למלחמת יום כיפור, היא מחתיאה משהו. אני חושב שהמציאות שנוצרה ב-2004 היא דומה במרכיבים מסוימים, זה לא דומה, אבל במרכיבים מסוימים של אובדן אמון ומשך זמן, ואובדן ביטחון בסיסי, ואתה לא יודע מתי זה ייגמר, ופחד, וזה נמשך 4 שנים, 16,000 פצועים, למעלה מ-1,200 הרוגים, ולמרות זאת, אני אומר את זה כמפקד היוש ב-2003-2004, יום-יום נסעו הסעות והייתה התעקשות להגיע לחוגים, ונסיעה ושמירה לאורח חיים סביר. אני אומר את זה כי את החודש הקרוב, אני רואה כחודש שצריך לעשות את הפעולות שנקבעו יחד עם הסברה, אכיפה אפקטיבית לכלל המגזרים, ואפילו נוקשה במימוש החלטות שהתקבלו, ומתן גיבוי לנושאים בתפקידים. אני אדבר על 4 נקודות בקצרה. 1, זה קביעת אסטרטגיה לשנה הקרובה מתוך הנחת עבודה, שמדובר לפחות בשנה שלא יהיה חיסון, וצריך בשנה הזאת להתנהל חיים בשגרת קורונה, והחיים צריכים להתנהל. המרכיב השני זה איזון וניהול סיכונים בין המרכיבים של בריאות ציבור, כלכלה, תעסוקה ומרכיבי ביטחון לאומי אחרים, שכרגע הם לא נמצאים על סדר היום. אני יכול לראות מהר מאוד איך הם הופכים להיות נושאים מרכזיים. גם מציאות שיכולה להיווצר ברשות הפלסטינית, אפילו לא ביטחונית, אלא בריאותית, שמשפיעה מאוד. אני יכול לחשוב על אירוע כזה ברצועת עזה, ואני יכול לחשוב על אירועים ביטחוניים גם ברצועת עזה כתוצאה מזה, וגם בצפון בלבנון, מה שייצור מציאות הרבה יותר מורכבת. הנקודה השלישית זו ההבנה שאין תחליף לגישה דיפרנציאלית, כדי לאפשר תפקוד סביר, של המדינה בשנת קורונה הזו. ולכן צריך לנהל סיכונים, לקחת החלטות, ולעשות את זה בצורה מושכלת ובשום שכל, כשראשית הצירים זה למנוע את אותה
שרשרת הדבקה, להגדיל את הספיקה של מערך בריאות, להגן על אוכלוסיית הגיל השלישי, ולעשות עוד צעדים שהם נעשים. הנקודה האחרונה, ואני מתחבר מאוד לדברים שגיורא אמר, זה הסדרת הסיסטם או הניהול הלאומי ארצי על בסיס גופים קיימים, מלל, רחל, מנל, משרדי ממשלה, הנהלה בחירה, ולדרוש מימוש אחריות, כשהחוכמה של כל רמה, זה ליצור תנאים מיטביים כלפי מטה, לתת לראשי ערים, למנהלי בתי חולים, למנהלי בתי ספר, למי שנושא באחריות. הייתה איזו אמירה בהתחלה, לא קלטתי עד הקצה למה, ובזה אני אסיים, אודי התכוון בהעברת אחריות לצה"ל. העברת אחריות לצה"ל זה רק במקרה של אסון לאומי כבד, שהמערכת האזרחית לא מתפקדת. אנחנו עוד רחוקים מזה, והצבא צריך להכין את עצמו לאתגרים צבאיים, ביטחוניים, יחד עם ההבנה שזו משימה מרכזית של הצבא ושל מערכת הביטחון, שיש שם יכולת יוצאת מגדר הרגיל, וצריך להירתם, לתרום, לסייע בכל המרכיבים, אבל יש הבדל גדול מאוד בין סיוע משמעותי מאוד לבין נטילת אחריות על אירוע כזה. בעבר, כשדיברנו על תרחיש לנטילת אחריות של הצבא, אז דיברנו בתרגילים שעשינו על 7,000 הרוגים, 200,000 פליטים, מאות אלפי פצועים, ומציאות קטסטרופלית של רעידת אדמה. זה בדרך כלל היה התרחיש, אנחנו עוד רחוקים מאוד משם. שורה תחתונה, צריך להניח שנה אסטרטגיה, הצלת סמכויות ולימוד תוך התנסות, גם מהניסיון שלנו וגם מניסיון של מדינות שהפעילו מתודולוגיה נכונה והגיעו לתוצאות טובות. תודה רבה לרמטכ"ל לשעבר, אבל במילואים גדי אייזנקוט. נבקש מהאלוף במילואים עמוס ידלין, ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי, לסכם את הדיון הזה. ראשית, תודה לאיתי על עוד דיון מרתק. תודה לכל המשתתפים שתמיד מצליחים להשכיל אותנו בהבנות חדשות. אנחנו נמצאים במשבר מורכב, שיש בו שכבות רבות, משבר פוליטי, משבר בריאותי, משבר כלכלי, משבר מנהיגותי, שבו הציבור התנתק ממי שצריך להוביל את המשבר הזה. כל נקודות התורפה של החברה הישראלית נחשפו במשבר הזה, ואנחנו מבינים שאותו אקוסיסטם, אותה תרבות ישראלית של יוזמה, של נסתדר, של נעקוף את המערכת, שנמצא פתרונות לא שגרתיים, למשבר הזה היא לא מתאימה. היא לא מתאימה, ואנחנו נצטרך לחשוב על התרבות שלנו כשזה ייגמר. אבל בשלב זה אנחנו במצב שבו הציבור מצד אחד לא מפחד, ומצד שני לא מאמין. וזה קורה במשך חודשי הקיץ. וכל מי שאומר שלא היינו צריכים להיכנס לסגר, צריך להיות ישר עם עצמו ולהבין שזה מה שעשינו בחודשי הקיץ. לא האמנו שהמחלה אכן יכולה לצאת משליטה, חשבנו שהיא תתייצב, אבל המחלה הזאת מתנהגת אחרת. כשלא מטפלים בה, היא מתחילה לעלות בקצב מעריכי. אנחנו החמצנו את הקיץ והגענו למצב שלא הייתה ברירה. אני חושב שמי שחושב שלא היינו צריכים להיכנס לסגר, לא מבין לאן היינו הולכים. היינו הולכים לאיבוד שליטה. והסגר הזה הוא הכרחי בשביל לכופף את הגרף. האם הוא חייב להיות מוחלט? האם אין מגזרים כלכליים שנכון שישוחררו? כמו שגם הממשלה כהרגלה שזגזגה יום אחרי ההחלטה. אבל בעיקרון צריך פה סגר שיחזיר אותנו למצב סביר, שנוכל לטפל בו. כי מישהו אמר שהוא לא מבין מה זה לחיות בנוכחות קורונה, זה מושג שהמצאנו פה במכון למחקרי, שהבנו אותו, במכון למחקרי ביטחון לאומי באפריל. הקורונה הזאת היא לא ספרינט, היא לא מלחמת ששת הימים, היא אפילו באורך לא מלחמת יום כיפור, היא דומה מאוד למה שתיאר פה רב אלוף אייזנקוט, 4 שנים שאנחנו לא יודעים בדיוק אם זה יהיה 3 או 4 או 5,
של מאבק יומיומי, ובמרתון הזה יש כללי התנהגות אחרים, ואנחנו צריכים למצוא אותם ולזהות אותם. אודי הכין פה לפני הדיון, אודי דקר, מנהל המכון, ארבע תרחישים, והדבר הבא, ארבעה, אני אגיד מה עם ארבעה בעיניי, אחד ירידה ל-1,000, ואחרי זה אולי אפילו ל-100, וזה יאפשר לנו להיות איפה שהיינו בתחילת מאי, ולשלוט בתהליך. התרחיש השני הוא תרחיש של נשארים ב-5,000, כי הציבור לא ממושמע, כי יש מגזרים שעושים מה שהם רוצים, ובגלל שאיבדנו בעצם את האפשרות לדיפרנציאציה, כי כל הארץ כבר אדומה, ולא מצליחים להוריד את זה. המתאר השלישי הוא ההפך, הוא עוד יותר גרוע, הוא אובדן שליטה, הגעה ל-10,000 ביום, ואם המחלה באמת מעריכית, ואם מקדם ההדבקה הוא מעל אחד, אז זה גם 20,000. ובעיניי התרחיש הרביעי הוא אותו תרחיש שכולנו מחכים לו, שמגיע החיסון, או מגיע יכולת בדיקה מיידית זולה, שמאפשרת לנהל את החיים, גם במערכת החינוך וגם במערכת הכלכלה, אחרת לגמרי. זה תרחיש אופטימי. אז הראשון והאחרון הם אופטימיים, והדבר המעניין הוא שהשני והשלישי הם בעצם מחייבים אותם לעבוד, להביא את המתאר השלישי אל השני. וזה מה שאמר לנו אודי שלחצנו. כלומר, אם נשארים ב-5,000, נשארים בסגר, עד שזה יתחיל לרדת, או עד שנמצא משמעת אכיפה שתוריד אותנו למקום הנשלט. ואין פה פתרונות קסמים. באמת אין פה פתרונות קסמים, ומי שלא מבין את המשמעות של 7,000 נדבקים ביום, זה 150 חולים קשים מתווספים כל יום. אז אוקיי, 50 מהם אולי מבריאים, 50 מהם אולי חס וחלילה מתים, עדיין הבתי חולים יגיעו לאי ספיקה, אפילו אם זה לא ב-800, אפילו אם זה ב-1,200, זה ייקח עוד שבוע שבועיים. לכן אי אפשר להישאר ב-7,000, פשוט אי אפשר. מה צריכה הממשלה לעשות? יש לה זמן. אנחנו הולכים להיות בסגר, במקרה האופטימי עוד שבועיים, במקרה הריאלי עוד 4 שבועות, ובמקרה הפסימי עוד 8 שבועות. זה נותן סוף סוף לממשלה אפשרות לא להחליט ב-2 בלילה, או ב-2 בבוקר, או ב-5 בבוקר, אלא לעשות תוכנית מסודרת, ויש לה מדדים ברורים בכמות הנדבקים, בכמות החולים קשים, במקדם ההדבקה, אפשר לבחור את המונחים הכי נכונים, להחזיר את הדבר הזה למקצוענים מהפוליטיקאים, ולעשות תוכנית. אבל אי אפשר לעשות תוכנית שלא עושים תחקיר על מה שקרה עד עכשיו. ואם כל ערב בחדשות של 8 מספרים לנו כמה אנחנו הכי טובים בעולם, וכל העולם בגל שני, ומתעלמים מהמקום המצוין שהיינו בו, ואיך התדרדרנו למקום האחרון בטבלה, אי אפשר לעשות תוכנית טובה. תוכנית טובה בנויה על תחקיר ולמידה, תוכנית טובה בנויה על מנגנון סדור וסיסטם, כמו שמציג פה, כמו קאטו הזקן, גיורא איילנד, כבר מספר אירועים. נתונים, ניתוח, חלופות, קבלת החלטה, ביצוע. המנגנון הזה לא עובד. לא עובד כי מנסים לקצר דרכים ועושים את עבודת המטה בישיבות ממשלה ליליות. לא קביל, את זה צריך לשנות. מה צריכה להיות המהות? קודם כל אמרתי, סגר עד ירידת התחלואה אין ברירה. סגר חכם כן. סגר שיש בו שחרורים למה שצריך, כן, אבל עד שלא נוריד את התחלואה אנחנו נהיה בסגר. הרעיון הוא לסדר את המעבר לרמזור, לדיפרנציאציה, שהיום היא לא אפשרית, אבל היא חייבת להיות כדי לחיות בנוכחות הקורונה שנה, שנה וחצי, עד שנוכל לצאת מזה. את זה אפשר לעשות רק אם מטפלים בפיל הגדול שבחדר. מעטים דיברו עליו, מיכל כהן קצת רמזה עליו, זה דיברה עליו גם טל שלב, אם לא נטפל במגזר החרדי, אנחנו לא נוכל לפתור את הבעיה. וחייבים לטפל בנושא הזה ולא לתת פה הנחות כאשר עוברים לרמזור, כאשר עוברים לדיפרנציאציה. משמעת אישית, שמירת הכללים, לי זה לא יקרה, כן, גם לך זה יקרה.
ואני חושב שהרבה אנשים שחשבו שהקורונה לא נוגעת בתל אביב, או לא נוגעת במגזרים מסוימים, רואים שהיום זה מגיע גם לשם. את הכלכלה צריך להחזיר עוד פעם, בלי התקהלויות וחללים פנימיים. זה המפתח, ועל זה אסור להתפשר, לא בנושאים הדתיים, לא בנושאים של ההפגנות, ולא בנושאים הכלכליים. מערך מסיבי של בדיקות ברגע זה, זה הבדיקות של ה-PSR, אבל ברגע שיהיה לנו בדיקות יותר טובות ויותר מהירות, זה מפתח. כאשר נרד למטה, נחזיר את שרשרות ההדבקה. כאשר יש 7,000, 10,000 ביום, אין שום משמעות, במיוחד כמו ששמענו, שגם הציבור לא משתף פעולה. לבסוף, הגדלת קיבולת מערכת הבריאות, אין קווים שאי אפשר לעבור אותם, אולי זה מוריד טיפה את הסטנדרטים, אולי זה פוגע בתחומים אחרים, אבל צריך כל הזמן שמערכת הבריאות תהיה מוכנה לטפל בחולים הקשים, שאני מקווה שהם ירדו, למרות שהחורף יכול להביא לנו פה הפתעה. ובסוף בסוף, מערכת החינוך, שהיא גם תאפשר את הכלכלה, ברגע זה בצער רב ובאמת בהבנה שיש פה פגיעה חמורה, מערכת החינוך, עוד פעם, בתחקיר נכון, כולם יבינו שהיא הביאה את העלייה. היא הביאה את העלייה ביוני, היא הביאה את העלייה בספטמבר. ואני חושב שמיכל כהן נתנה פה עוד פעם, משהו שהוא לא אפס או אחד, ועל זה צריך ללכת. על צעירים כן, ותיקים לא, על כיתות קטנות, להוריד את זה לרשויות, הרשויות יודעות יותר טוב, אבל אסור ללכת עוד פעם על פתיחה גורפת של מערכת החינוך, כי כל מה שנעשה וכל המחירים שנשלם, אם נלך על מערכת החינוך פתוחה, אנחנו נביא את עצמנו עוד פעם לגרף שמגיע למקומות בלתי נסבלים. השבוע הוא שבוע של יום כיפור, אמר גדי שזה יותר דומה לאינטיפאדה, מבחינת האורך הוא צודק, מבחינת הזעזוע בחברה הישראלית, השינוי מהרגשה שמדינת ישראל הולכת למקומות נכונים, ויש לה עוצמות בלתי רגילות, להבנה של הציבור שאנחנו במקום האחרון בעולם, ויש פה בעיה שלא יודעים לאן הולכים, זה יותר דומה למלחמת יום כיפור. ואנחנו צריכים להחזיר לעצמנו את האמון בהנהגה שלנו, את האמון בעצמנו, שאנחנו יודעים לפתור את הבעיה. כי מי ניצח את מלחמת יום כיפור? באמת לא ההנהגה. המנפאים, הטייסים, הצוללנים, חיילים של גולני, אלה שנלחמו, ראו את המצב, אמרו, אנחנו אחראים, אנחנו את הקרב הזה ננצל. ולכן אני חושב שזה עדיין החברה הישראלית לא איבדה את הסולידריות, לא איבדה את שותפות הגורל, יש בה נכונות לנסוע, לשאת בנטל, אם היא רואה לאן הולכים, ואם היא מבינה שהמקום שהולכים, מנווטים אליו עם התיקונים הנכונים, אבל מנווטים אליו באופן אסטרטגי ונכון. תודה רבה. תודה רבה, אודי.